השיעור יהיה לרפואת החתן חיים איתי בן אהובה ולרפואת אלחנן אליהו בן רחל וללו נשמת הנערה מרת שרה בת יהודה מאיר ומרת מרגלית בת יחיה. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת כי תישא שנת תשפ"ב, פרשה שעוסקת בתחילתה בנושא חטא העגל. זה הנושא המרכזי שיש כאן בפרשה. ידוע לכולם מה שהתורה אומרת לנו, ויום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. אומרים חז"ל תמיד, אפקוד עליכם את עוונותיהם ופקדתי מעט מן העוון ההוא. וחז"ל הקדושים אומרים שאין פורענות שבאה על ישראל שאין בה קצת מחטא העגל. אבל הפתיחה של פרשת השבוע עוסקת התורה במצוות מחצית השקל. הגם שגם בשבוע הבא אנחנו קוראים פרשת שקלים, פרשת קודי הולכת ביחד עם שקלים, אבל עם כל זה אנחנו נתמקד היום בנושא אחד שקשור למחצית השקל. רש"י הקדוש בתחילת הפרשה אומר את התורה כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם ונתנו איש כופר נפשו להשם יפקוד אותם ולא יהיה בהם נגב יפקוד אותם. אומרת התורה זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל מחצית השקל תרומה להשם. כל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה ייתן תרומת השם, העשיר לו ירבה ועדה לו ימית ממחצית השקל לתת תרומת השם לכפר על נפשותיכם. אומר רש"י הקדוש, ג' פעמים נאמר כאן תרומה. שלושה פסוקים, אחד אחרי השני, חוזרת התורה על המילה תרומה. ולמה נאמר שלוש פעמים תרומה? אומר רש"י, כי היו שלושה סוגי תרומות למשכן. שתי תרומות אחידות, מחצית השקל, האחת נועדה לאדנים, אלה תרומות שנתנו לפני בניית המשכן. הייתה תרומה נוספת של מחצית השקל, עליה מדברת התורה במניין של בני ישראל בפרשת במדבר, זה היה מחצית השקל שנועדה עבור הקורבנות של הציבור. זה נתון נוסף, זה חלק מקורבן נוסף. חוץ מזה הייתה תרומה שכל אחד נתן מה שהוא רצה, אורות תהילים או דמים, נתן שמן למאור, פסמים לשמן המשחה, ונתן זהב וכסף ונחושת, מה שהתורה מונה בתחילת פרשת תרומה. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב, הכסף ונחושת, חלת וארגמן. אלה התרומות הנוספות שניתנו מעבר לשני החצאים. המחצית השקל הזו שהתורה מדברת בפרשת השבוע שלנו, נועדה למקום אחד. הכל התנקז אל האדנים של המשכן, אדני המשכן. אדני החצר, כידוע לכולם, היו מנחושת, ואדני המשכן היו מכסף. סך התרומות של האדנים מחצית השקל, אומרת התורה בפרשת קודי, וכסף קודי העדה מעט כיכר. ויהי מעט כיכר הכסף לצקת את אדני הקודש ואת אדני הפרוכת, מעט אדנים למעט הכיכר, כיכר לאדן. בבית המשכן היו 48 קרשים, בכל קרש נכנס בתוך שתי אדנים, אז יש בסך הכל 96 אדנים. חוץ מזה היה פרוכת המסך, בפרוכת המסך היו צריכים ארבעה אדנים, היו שם שתי קרשים, היו צריכים ארבעה אדנים, בסך הכל סך האדנים היו 100, זה המספר, אומרת התורה, והיא מעט כיכר הכסף לצקת את אדני הקודש ואת אדני הפרוכת, מעט אדנים למעט כיכר, כיכר לאדן. אז היו 100 אדנים שעליהם עמד המשכן ביחד עם פרוכת המסך. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, הקדוש ברוך הוא לא נאמר להביא מחצית השקל זהב כדי לעשות מנורה. הקדוש ברוך הוא לא אמר להביא מחצית השקל זהב כדי לעשות כפורת. הקדוש ברוך הוא אמר, אני רוצה מחצית השקל כדי לעשות אדנים. אדנים זה התושבת המרכזית של המשכן, הקרשים של המשכן עמדו על האדנים האלה, והשאלה למה דווקא בדבר הזה ציווה הקדוש ברוך הוא לכל אחד ואחד מישראל לתת מחצית השקל. למה זה לא נאמר בגבי המנורה? למה זה לא נאמר לגבי הכפורת? למה דווקא כאן נדרשו לתת מחצית השקל? הדבר ראשון צריך לדעת שהציווי הזה
לתת מחצית השקל בא לאחר חטא העגל. ויות וזה בא לאחר חטא העגל, אומרים לנו חזל, תדע לך, שכל מה שהקדוש ברוך הוא ציווה להביא מחצית השקל ולא שקל שלם, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה לכפר על מה שנעשה בחטא העגל. מה קשור מחצית השקל לכפרה על חטא העגל? אומר הירושלמי, ואומר גם מדרש תנחומה, לפי שחטא העגל היה בחצי היום, שנאמר ואי כי בושש משה לרדת מן ההר, בושש פירוש הדבר, חיכו בחלוף 6 שעות מתחילת היום, ובעבר נתנו שיעור שלם למי שזוכר שכישופים לא עובדים בבוקר, כישופים עובדים רק לאחר תקופת המנחה, נתנו את זה פעם שיעור, אז נמילה, ואי כי בושש משה לרדת מן ההר, עבר 6 שעות מן היום, אותם מחשפים שעשו את זה למאן דאמר יאנוס וימברוס, או כל מי שמופיע שם ברשימת המחשפים שהיו שותפים בעשייה של העגל הזה, יכלו לעבוד רק מהצהריים, לכן, והגיע בחצי היום, שעת המנחה, אז נעשה העגל. ידוע לכולם, מה שמובא בשם הגאון מווילנה, שתפילת המנחה באה לכפר על חטא העגל, כיוון שהעגל בגימטריה 103, ומנחה בגימטריה 103, ותפילת המנחה שאנחנו מתפללים בחצות היום, באה לכפר על העגל שנעשה במחצית היום. ממילא למדנו מכאן יסוד נפלא, שאומר הירושלמי, היות והעגל נעשה בחצי היום, לכן מביאים מחצית השקל. תשובה נוספת, אומרים חז"ל, רבי ישוע ברבי נחמיה אמר בשם רבי יוחנן בן זכאי, לפי שעברו על 10 הדיברות, היות ועם ישראל בחטא העגל עבר את 10 הדיברות, כידוע לכולם, לא רק על אנוכי ולא יהיה לך, עברו גם על לא תרצח, כי הרגו את חור, והרגו גם את 70 הזקנים, כפי שמופיע בחלק מהמדרשים. אז היות ועברו על כל המצוות שמופיעות שם בעשרת הדיברות, לכן אמר הקדוש ברוך הוא שיביאו מחצית השקל, כי השקל כידוע לכולם, אומרת התורה, הוא 20 גרה, שנאמר 20 גרה השקל. מחצית השקל כמה זה? 10 גרה. לפי שעברו על 10 הדיברות, לכן מביאים מחצית השקל. מחצית השקל זה 10 גרה, כדי לכפר על כך שעברו על 10 הדיברות. בכלי הקר הוא מביא 2 תירוצים נוספים, ושתי התירוצים שלו הנוספים, האחד מהם אומר שמה שנסתבינו להביא מחצית השקל, היות ומשה רבינו שבר את הלוחות, והלוחות נבקעו 2, לכן נסתבינו להביא מחצית השקל. כך מביא הספר כלי הקר בתירוצו הראשון. בתירוץ השני הוא אומר, ואולי קצת נרחיב מעבר למה שהוא אומר, הגמרא במסכת נידה, אומרת הגמרא, 3 שותפים באדם, אבי ואמו והקדוש ברוך הוא. האבא נותן את הלובן, האמא נותנת את האודם, כל אחד מביא 5 חלקים, כמו שאומרת הגמרא במסכת נידה דף למד א', האבא נותן את הלובן שממנו העצמות והגידים והציפורניים, וגם אדם מקבל ממנו גם את הלובן שבעין וגם את המוח שבראשו, האמא נותנת את האודם, האודם ממנו מופיע האור והבשר והשערות ושחור שבעין, והקדוש ברוך הוא כנגדם נותן 10 חלקים, רוח ונשמה וקלסתר פנים וראיית העין ושמיעת האוזן ודיבור פה והילוך רגליים ובינה ושכל. אז האבא והאמא נותנים 10 חלקים והקדוש ברוך הוא 10 חלקים. בסך הכל האדם מורכב מ20 חלקים. אומר הכלי יקר, ברגע שהאדם חטא, החלק של הקדוש ברוך הוא לא חטא. אלוקי נשמה שנתת בי תאוראי, אתה בראתה, אתה יצרתה, אתה נפחת בי. הנשמה נשארת נקייה, והיות והנשמה נשארת נקייה, החלק הזה לא חטא. איזה חלק חטא? רק החלק של ההורים, רק החלק של האבא והאמא, זה 10 חלקים. לכן מביאים מחצית השקל כנגד 10 חלקים שנמצאים במחצית השקל, שהשקל הוא 20 גרה, ומחצית השקל הוא 10 גרה. אז 10 גרה באים לכפר על 2 החלקים של האבא והאמא, כך כותב הספר כלי יקר, תירוץ נפלא. בשחל התורה הוא אומר שנסתבינו להביא מחצית השקל, כי האדם מורכב מ4 חלקים, 4 החלקים האלה נקראים בשם ארמה, זה השם שלהם, ארמה זה ראשי תיבות של אפר, רוח, אש ומים. הוא אומר הספר שחל התורה, שפתי כהן, שישנה שקל זה מלשון לשקול, 400 שקל כסף עובר לסוחר, זה דבר ששוקלים אותו, אם זה דבר ששוקלים אותו, כותב השחל התורה, אפר ומים ברש קילה, אתה יכול לשקול אפר ואתה יכול לשקול מים, אתה לא יכול לשקול לא רוח ולא אש, אלה 2 החלקים שאתה לא יכול לשקול אותם. אז מה שנתבית להביא מחצית השקל זה בדבר שנשקל. מה הדברים שנשקלים? אומר השחל התורה, נשקל מים ונשקל אפר, אלה 2 חלקים שנשקלים.
אז שני הלכים האלה, אתה מביא מחצית השקל. לגבי הרוח והאש, אין לך מה להביא, כי זה לא נשקל. אז הוא אומר לכן, אין לך את המציאות הזאת של שקילה לגבי שני החלקים האלה. בעל שך הקדוש מביא תשובה נפלאה נוספת, שיות וכתוב בחזל שנשים לא חטאו בחטא העגל, כמו שאומר שלמה המלך בקהלת, אדם אחד מאלף מצאתי ואישה בכל אלה לא מצאתי. אומרים חזל, אדם אחד מאלף מצאתי, זה משה רבינו. כך אומרים חזל בויקרא רבה פרשה ב', ואישה בכל אלה לא מצאתי, אף אישה בדור המדבר לא חטאה בחטא העגל, ואמרה אלה אלוהיך ישראל. ויות ואף אישה לא חטאה, אז לכן מה? לכן מביאים רק מחצית, כי כתוב בתורה, זכר ונקבה אברהם ויקרא שמם אדם. רק כאשר הם בזוג, ביחד, איש ואישה, הם נקראים אדם. כל זמן שאדם לא מתחתן, הוא נקרא פלגה דגופה. לכן רק כשאדם מתחתן, הוא נעשה שלם. הדבר ראשון שהקדוש ברוך הוא יעזור, שכולם יתחתנו וכולם ימצאו זיווגים, וכולם יהיו אנשים מושלמים בעזרת השם. מה שנוגע אלינו, מה שכתוב בתורה, שאדם נעשה אדם כאשר הוא נושא אישה. כל זמן שהוא לא נושא אישה, הוא רק פלגה דגופה, הוא רק חצי מהגוף שלו. הוא אומר, השיח הקדוש, היות ונשים לא חטאו בחטא העגל, אז הם מביאים לו תרומה, היא רק מחצית, רק על החלק של הגבר, על החלק של האישה היא לא חטאה, אז לא מביאים תרומות. לכן נשים לא הביאו תרומות לכפרת חטא העגל, כי הם לא היו בחטא הזה. דיברנו בשנים עברו שכל המושג של עגיל מופיע בתורה רק בפרשה, בחומש במדבר, במלחמת מדיין. כי קודם לכן לא קראו לעגיל עגיל, קראו לו מה? קראו לו נזם. למה קוראים לו עגיל? אז מי שמבנו את השח, שהשח אומר, בגלל חטא העגל, אנשים התחילו להתעתר בעגילים, לומר שהם לא חטאו בחטא העגל. גם ראיתי את זה בספר נקרא ברוך יומרו, פרשה בחומש שמות, גם הוא מדבר על זה בהרחבה. מה שנוגע אלינו, זה הנקודה הזאת שקשורה לעניין של האנשים שלא חטאו בחטא העגל, ולכן העגילים היה לאות ולסימן שהחטא הזה לא היה בידם, ולכן מאז קוראים לזה עגילים. דבר נוסף, מופיע תירוץ נוסף בדברי רבותינו, והיסוד הזה מצאתי אותו בספר שמן ראש, בחלק ט' עמוד שין למד א'. כותב הספר שמן ראש דבר נפלא. חז"ל הקדושים אומרים במדרש פרקי דרבי אליעזר בפרק מ"ה, שהיות ונשים לא חטאו בחטא העגל, ניתן להם מתנה, והמתנה שניתנה להם זה ראש חודש. ראש חודש ניתן להם למתנה, וכך מופיע בשולחן ערוך סימן תפי"ז, שראש חודש מותר בעשיית מלאכה, ואנשים שנוהגות שלא לעשות בו מלאכה, הוא מנהג טוב. כך כותב מרן המחבר, כך הוא מופיע, ואומר הרמה, ואם המנהג לעשות מקצת מלאכות ולא לעשות קטן, אז דינן בתר מנהג, כל אחד יעשה כפי המנהג שלו. יש כאלה שנוהגים שלא לחבס, יש כאלה שנוהגים שלא לתפור, יש כאלה שנוהגים כמו חול המועד, רק מלאכות שהן אוכל נפש, כל אחד זה המנהג שלו. האם נוהגים בשני ימים של ראש חודש? לא, הכל דיונים הלכתיים שמופיעים בשולחן ערוך, בטור, שולחן ערוך סימן תפי"ז. כותב הספר שמן ראש, היות ורק הנשים קיבלו ראש חודש, הגברים לא קיבלו ראש חודש, הם לא קיבלו את המתנה הזאת שראש חודש הוא יום חג, שחג פירוש הדבר שאתה מושבת ממלאכה כמו חול המועד, הם צריכים כפרה על זה. אומר הספר שמן ראש בדרך הדרוש, כי תישא את ראש, אם אתה רוצה לחפר על זה שאיבדנו את ראש חודש, ונתנו איש כופר נפשו, אז הכופר נפשו הוא באובדן של ראש חודש. ואיפה זה נמצא? זה ייתנו. מה זה זה? אז הוא לא כותב את הרעיון, אבל היה פשוט, בראש חודש מה כתוב? החודש הזה לכם ראש חודשים. זה ייתנו אותו דבר כמו החודש הזה לכם ראש חודשים. זה כותב הספר שמן ראש, הוא בגימטריה 12. 12 חודשים בשנה, שאנחנו לא, אין לנו את הראש חודש, צריכים כפרה על זה, כי ככה אנשים קיבלו את המתנה שיש להם ראש חודש. לנו אין את המתנה הזאת, אז זה ייתנו, כל העובר על הפקודים, מחצית השקל לחפר. למה דווקא מחצית השקל? זה אין שם תשובה. אז אם היית אומר שיש רק 10 חודשים בשנה, אז הייתי אומר מחצית השקל זה 10 גירה, אבל יש לנו 12 חודשים בשנה, זה ייתנו המתנה הזאת של 12, באות לחפר על זה שאיבדנו את המתנה של ראש חודש, כך כותב הספר שמן ראש. אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך השאלה שפתחנו בה, למה הקדוש ברוך הוא ציווה להביא מחצית השקל דווקא לגבי האדנים? למה האדנים היה הדבר שהקדוש ברוך הוא ציווה לא במנורה ולא בכפורת, דווקא באדנים? אז נתחיל לבאר את הדברים בסייעתא דשמיא, וננסה לעמוד על נושא מאוד מעניין שקשור לעבודת היום של כל אחד ואחד מאיתנו. בשם ישמעאל, בפרשת תרומה שנת תרע"א, עומד על שם ישמעאל על שאלה מעניינת מאוד.
למה הקדוש ברוך הוא ציווה להביא תרומות במספר 13? 13 תרומות, שוב הוא חוזר למחלוקת האימונים, את העניין של שמן המאור ופסמים לשמן המשחה בתור מניין התרומות, או לא מונים אותם. אם אתה מונה גם את השמן המאור ופסמים לשמן המשחה, אז יש לך 15 תרומות. אם אתה מוציא אותם החוצה, אז יש לך רק 13 תרומות. ולכן הוא סובר שישנם רק 13 תרומות. למה דווקא מספר 13? אומר הספר שמשמואל, בגלל ש13 זה מספר של אהבה. אהבה זה במספר של 13, ידוע יש שם שני ה'ים, יש שם א' וה', ואחרי זה יש לך שני ה'ים זה 10, ויש לך ב' וא' זה 3, ביחד זה 13. המידה הזאת של 13 זה מספר שמסמל אהבה. למה הקדוש ברוך הוא ציווה להביא תרומות דווקא במספר שמסמל אהבה? התשובה פשוטה מאוד, כיוון שעם ישראל לפני מעמד הר סיני הייתה בכזה קרבת אלוקים, ששלמה המלך נתן איזה כותרת בשיר השירים, ישכני מנשיקות פיו. קרבת אלוקים מיוחדת של הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל, כאשר הקדוש ברוך הוא בחינת חתן וכנסת ישראל בחינת כלה, ועם ישראל נמצא במעמד הר סיני בחינת חתן וכלה, וכבר נתנו פעם שיעור שלם איך אנחנו לומדים את כל דיני החופה, איך לומדים ממעמד הר סיני, כפה למר כגיגית זה החופה והקולות שיש במעמד הר סיני שהיה שם, אז יש כאלה נוהגים לעשות קולות בחופה, בסייעת הדשמי הזכר לעניין הזה, וזה שהולכים עם הנרות, והבאנו את השאלה של רבי שלמה קלוגר, ששואל האם מותר לשבת בחופה, או אסור לשבת בחופה, והוא אומר שאסור לשבת, כי כל החופה אנחנו עושים כמו מעמד הר סיני, ומעמד הר סיני מה כתוב? שכולם עמדו, אז איך אתה יכול לשבת? אומר רבי שלמה קלוגר, יוצא שכל העניין הזה של חתונה עם חופה והכל, נלמד ממעמד הר סיני. אם הכל נלמד ממעמד הר סיני, זה חיבה מיוחדת של הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל, כחתן היוצא לקראת כלה, כמו שרש"י מביא. אז זה מעמד מרגש מאוד של קרבה של חתן וכלה. כמה זמן לקח הקרבה הזאת? ממעמד הר סיני, כעבור, ידוע לכולם, משה רבינו עלה ל-40 יום, חוזר בחזרה, לא חוזר בזמן, עם ישראל עושה עגל. איך מחזל מכנים את חטא העגל? עלובה קלה שזינתה תחת חופתה, זה השם שחזל נתנו לאירוע הזה. הקלה הזאת 40 יום אחרי החתונה כבר הלכה אחרי העגל ואמרה, אלה אלוהיך ישראל אשר אלוך מארץ מצרים. אומר הספר שם משמואל, זה יוצא שעכשיו צריך לחדש את אהבת הנישואים הקודמת, אהבת הנישואים שהייתה בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל לפני 40 יום. אז 40 יום השניים שמשה רבינו עלה למרום, הוא לא הצליח להשיג כפרה על חטא העגל. ב-40 יום השלישיים שהוא עלה, שם נאמר, פסול לך שני לוחות אבנים, משה רבינו עלה וחזר עם הלוחות השניות, ואמר הקדוש ברוך הוא אמר שהוא מוכן לשלוח על עם ישראל, הוא מוכן לעשות משכן, ובמשכן תהיה השראת שכינה. אומר הספר שם משמואל, אם אתה מחזיר בחזרה אהבת קדומים, אז התרומה היא במספר של 13, למה? כי 13 מבטא אהבה, והיות ל-13 מבטא אהבה, לכן בחר הקדוש ברוך הוא את המספר הזה, שמבטא את העניין של החיבה החדשה, שהתחדשה בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל לאחר קבלת הלוחות השניות. עם אלה הדברים אומר הספר שם משמואל דבר נפלא, לכן ציווה הקדוש ברוך הוא לעשות את הבסיס למשכן, לעשות אותו מכסף. למה? כי כסף מבטא כיסופין, כסף מבטא ערגה. דוד המלך אומר בתהילים מזמור פי ד', נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם, נחשפה כיסופין, כסף מבטא כיסופין, ערגה. אדם כוסף לכסף, אז כסף, שאתה מדבר על כסף, זה כיסופין לקדוש ברוך הוא, זה מה שנאמר פה. הכיסופין האלה באים לביטוי במטבע שנקרא בשם כסף. כך הוא מבטא את הכיסופין ואת ההרגל לקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, חידוש הברית בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, תתבטא במחצית השקל שכולם מאוחדים, והתרומה הזאת תהיה מכסף ותינתן בבסיס של המשכן, שעליו יעמדו הקרשים ויעבו את הסמל לכיסופין וההרגל, של החיבור וההתייחדות של הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל ביחד. ולכן נבחרה המתכת שנקראת כסף, כי מבטאת את העניין הזה של כיסופין. אומר הספר שם משמואל, זה לא שאומר לך שאתה לא צריך לעבוד את השם מאירה. כי ידוע לכולם שאירה צריכים ביחד עם אהבה, זה צריך להיות דבר משותף. אירה בלי אהבה זה לא דבר מושלם, צריך להיות שני דברים מחוברים. הוא אומר לכן, מופיע באהבת את השם אלוקיך, מופיע גם אהבה וגם יראה, יש לך שילוב של שניהם ביחד. אבל זה שהקדוש ברוך הוא אמר לעשות את הבסיס למשכן דווקא מכסף, כי זה מבטא את העניין של כיסופין. אני רוצה להביא לו ראיה שמצאתי פעם בספר שנקרא בשם ילקוט הראובני בפרשת חיי שרה,
ואומר האלקוט הבני בחיי שרה, ששם של רחמים, משמות הקדוש ברוך הוא, יש לו שם שנקרא בשם אלוקים, ויש לו שם שנקרא אדנות, ויש לו שם שנקרא שינדלת יוד, יש לו הרבה שמות. אחד השמות של הקדוש ברוך הוא זה יוד קי וו קי, זה השם, השם שלו, שם יוד קי וו קי. היום אנחנו לא קוראים את השם הזה, רק מכנים אותו בשם אדנות, השם הזה לא נקרא היום. כותב הספר ילקוט הראובני, השם הזה שמבטא את מידת הרחמים, הוא אומר, אם תכפיל אותו, תקבל כסף. איך? הוא אומר, אם אתה מכפיל את האות הראשונה של שם ההוויה, באות השנייה שנקראת ה', אתה מכפיל את ה' ב-ה', יש לך 50. אם אתה לוקח את ה' ומכפיל אותו חזור ב-י', זאת אומרת, אני מכפיל אחד בשני, אני מכפיל את ה' ב-ה', קיבלת 50. אני חוזר עכשיו אחורנית, מכפיל את ה' ב-י', קיבלתי 50. אני מכפיל את הו' ב-ה', קיבלתי 30. אני מכפיל את ה' בו', קיבלתי 30. פירוש הדבר, אם אתה מכפיל כל אחד אחד בשני, אני חוזר שוב, את היוד בהי קיבלת 50, את ההי ביוד קיבלת 50, את הוו בהי קיבלת 30, ואת ההי בוו קיבלת 30, ביחד כמה קיבלת? 160, 160 גימטריה כסף. אומר הספר ילקוט הראובני, ששם ההוויה בהכפלה הוא כסף, וכסף מבטא כיסופין, כסף מבטא ערגה, ולכן הוא אומר, השם הזה שהוא כולו רחמים, מבטא את הקרבה שלנו לקדוש ברוך הוא, והכיסופין לחיבה של הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. אומר לנו השם משמואל, כדי לחדש אהבת קדומים, כדי לעורר אהבת ישנים, ציווה הקדוש ברוך הוא שהבסיס למשכן יהיה מכסף, והבסיס למשכן יהיה מכסף, כי הוא מבטא את העניין של כיסופין, והרגל לחיבור הראשון של ישכן מנשיקות פיו. עד כאן הדברים של השם משמואל, פרשת תרומה, שנת תפרש עין א'. כמובן דבריו קודש קודשים, אני לא בא לחלוק עליו, דברים נפלאים. אבל מה? מצאתי דבר שנוגד את מה שהוא אומר. והדברים האלה מבוססים על שני ספרים או שלושה ספרים. הראשון שבהם זה רבי מנחם רקנתי, השני זה ספר שערי אורה לרבי יוסף דקטיליה, והרביעי והשלישי הוא מגלה עמוקות בפרשת ואתחנן אופן עיני. בשלושתם ביחד הולכים בקו אחר, ואני רוצה בעזרת השם לעמוד על הרעיון הנפלא. חז"ל הקדושים לומדים מכל פרט במשכן. האמת היא, על כל פרט אפשר לעבוד במשכן. מה זה תחל, למה הקדוש ברוך הוא ציווה להביא תחלת, ולמה הוא ארגמן, ולמה תולעת שני. על כל פרט חז"ל מדברים, ומה שחז"ל לא מדברים, אז מופיע בזוהר בחז"ל, ומה שהזוהר לא מביא, מביא המלבים. כל חלק וחלק לומדים דברים נוראים, חלקים שמקבילים לעולם ולבריאה ולגוף האדם ולכל העולמות. כל מיני דברים שחז"ל, במדרשי חז"ל, רבים הם, דברים נוראים ונפלאים. לא סתם ככה תורה פרסה את עניין המשכן על פני חמש פרשות. לומר לך שענייני המשכן אלה דברים גבוהים מאוד, שעולמות רבים סובבים סביב העניין של המשכן. כותבים רבותינו דבר נפלא. בפרשת תרומה, כשהתורה מדברת על רשימת התרומות שנציקו עם ישראל להביא, שזה זהב, הכסף ונחושת, אומרים חז"ל, זהב כנגד גלות בבל, כסף כנגד גלות מדי, נחושת כנגד גלות יוון, אורות אילים מאודמים כנגד גלות אדום. היה מתאים שיהיה ברזל, אבל אין ברזל, כי למשכן לא נכנס ברזל, אינו בדין שיונף המקצר על המעריך, אז ברזל לא נכנס. אורות אילים מאודמים מכוון כנגד אדום. כך מופיע במדרש בתחילת פרשת תרומה. במדרש בתחילת פרשת ויקל, אומרים חז"ל שוב פעם, זהב וכסף ונחושת, זהב זה אברהם אבינו. שנצרף בתוך האש, באור כסדים, נצרף כזהב. כשאתה צורף זהב, איך אתה עושה אותו? מזכך אותו באש. גם אברהם אבינו נזרק לאור כסדים, ושם זיככו אותו, והוציא אותו מזוכח, כמו זהב שיצא מתוך כבשן האש. יצחק אבינו הוא כסף. כסף זה יצחק אבינו. איפה הוא נצרף? שנצרף על גבי המזבח בשעת העקידה. בשעה ששמו אותו על העקידה, שם הוא נצרף על גבי המזבח, וזו התכונה שנקראת כסף. נחושת זה יעקב אבינו, שנאמר, כתוב בפסוק, ניחשתי, ויברכני השם בגללך. כך אמר לו לבן, ולכן הוא אומר, נחושת זה יעקב אבינו. מה המשמעות של זה? לא ניכנס כרגע, זה לא הנושא שלנו. דבר אחד אני רוצה להוציא משם, שכסף זה יצחק אבינו. אם כסף זה יצחק אבינו, אין לזה שום קשר למידת האהבה. יצחק אבינו, המידה שלו היא פחד, היא גבורה. כך נאמר בתורה, פחד יצחק. לא נאמר פחד אברהם ולא נאמר פחד יעקב. הפחד נאמר על יצחק אבינו, עליו נאמר פחד יצחק. המידה הזאת של פחד נקראת בלשון חז"ל מידת הגבורה. ידוע לכולם שהספירות נקראות בשם חגת נהים, חסד גבורה תפארת, נצח הוד יסוד מלכות,
והם כנגד שבעת הרועים, ושבעת הרועים כידוע לכולם, אברהם, יצחק, יעקב, ואחרי זה יש לנו משה, אהרון, יוסף ודוד. זה היסוד. אז מילא אברהם מכוון כנגד מידת החסד, יצחק מכוון כנגד מידת הגבורה, ויעקב מכוון כנגד מידת התפארת. התפארת זה חיבור של אהבה ביחד עם יראה, זה המידה שנקרא תפארת. אז היסוד הגדול של יצחק אבינו נקרא מידת הגבורה, זאת המידה שלו. פחד יצחק, זה המידה של יצחק אבינו. אם המידה שלו היא מידת הגבורה, אז השאלה שנשאלת היא, אז האדנים לא מסמלים אהבה, האדנים מסמלים את העניין של עירה, זה מה שמסמל. אם ככה אני רוצה קצת להיכנס... אני לא חולק על זה, אבל יש מה שנקרא מידה שהוא מסמל. המידה שהוא מסמל מופיע. זה לא מופיע פעם ראשונה, קח נא את בנך את חיתך אשר אהבת, מופיע עוד לפני אהבה אצל יצחק אבינו. זה שכתוב, ויאהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו, מופיע קודם העקידה, קח נא את בנך את חיתך אשר אהבת. אז איך... מה? אצל רבקה שהוא מכניס את הלאון. בסדר, אז מופיע קודם. העקידה הייתה קודם. רבקה לא הגיעה, רבקה הגיעה אחרי העקידה. זה לא אומר אשר אהבת, זה לא העניין של יצחק מסמל את מידת העקידה. למדנו את מידת הגבורה. אם ככה רבותיי, בואו נראה דבר נפלא. אם אנחנו מדברים על המידה הזאת שנקראת מידת הגבורה, אז האדנים מסמלים את מידת הגבורה ולא את מידת האהבה. זאת המידה. אם ככה אני רוצה ברשותכם ללכת לבעל התורים. בעל התורים כותב על פסוק בשיר השירים, מיוסדים על אדני פז, מיוסדים על אדני פז, כותב בעל התורים. המיוסדים, מה עומד הקרשים, מה היסוד של המשכן, אדני, האדנים, זה היסוד, מיוסדים על אדני פז. כמה זה על בגימטריה? 100, עין זה 70, למד זה 30, אז ביחד יש לך 100. המיוסדים על 100 היסודות הם אדני פז, הם היסודות האלה של האדנים הם 100. וכנגד זה תקנו לנו לברך 100 ברכות בכל יום. כך כותב בעל התורים. כנגד זה שהאדנים הם מחוברים מהמספר 100, כנגד זה תקנו לנו לברך 100 ברכות. וכל אחד שואל את עצמו, מה הקשר? בגלל 100 האדנים יש 100 ברכות. תגיד שיש לנו הברכות, יש 48 כנגד 48 קרשים. למה בחרת דווקא לקחת את המספר הזה? ולמה דווקא החיבור של 100 בא משם? יש גם את הקרשים, אתה יכול לקחת 50 ו-50 ולעשות מהם מספר. למה בחרת דווקא את העניין הזה של הברכות שנמצאות דווקא באדנים? זאת השאלה, אבל ככה אומר לנו בעל התורים. האמת היא שאותו רמז נמצא אצל שמואל, בספר שמואל על דוד המלך, כמדומני פרק כ"ג, שם כתוב, נאום הגבר הוא קם, על, והוא קם על, דורשים חז"ל, שדוד המלך תיקן 100 ברכות, לומדים את זה מהמילה על, כי על זה עין ולמד, ביחד זה 100. טוב, אנחנו בעזרת השם רוצים לנסות ולהבין מה מונח כאן. אם יצקנו את היסודות, והיסודות הם נכונים, העניין של האדנים זה התושבת, התושבת היא מכסף. הכסף הוא כנגד יצחק אבינו, ויצחק אבינו מסמל את מידת הגבורה. לאחר היסוד הזה, בוא נלמד בעזרת השם ברשותכם קטע גמרא, שעומד עליה בהרחבה גדולה בספר בים דרך, מאמרי עולם, מאמר למדבר. ישנה גמרא במסכת ברכות דף למד ג'. אומרים חז"ל, משה רבינו אמר בפרשת עקב, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך? כי אם לעירה. כך אומר משה רבינו, מה הקדוש ברוך הוא מבקש ממך? בסך הכל עירה. בקטנה, איך אומרים אצלנו בעברית, מה הוא ביקש? עירת שמיים. שואלת הגמרא, אתו עירת השמיים, מילתא זוטרתאי. אתה יכול להגיד מה הוא ביקש ממך עירת שמיים? כולנו יודעים, אומר רבי שמעון בר יוחאי שם בגמרא, אמר רב חנינא משום רבי שמעון בר יוחאי, אין לו לקדוש ברוך הוא בבית גנזיו, אלא אוצר של ישירת עירת שמיים, שנאמר עירת השם היא אוצרו. עירת שמיים זה האוצר, מה מחביאים באוצר? באוצר לא שמים שקל, באוצר שמים או קלטות של האזנה, או עירת שמיים. זה מה שמכניסים באוצר, באוצר שומרים דברים יקרים, אז זה מילא אם אתה שומר שמה, את העניין הזה של עירת שמיים, זה הדבר הכי יקר שיש את הקדוש ברוך הוא בעולמו, זה האוצר של עירת שמיים. אז איך אתה אומר מילתא זוטרתאי? וכולנו יודעים שמשה רבינו, מה שהגמרא אומרת, משה רבינו אמר על עצמו, אומרת הגמרא, אין לגבי מוישה מילתא זוטרתאי, לגבי משה רבינו זה נקרא בקטנה, אבל לכל אחד ואחד מאיתנו, שלמה המלך, החכם מכל האדם, מסיים את שני הספרים שלו, גם את קהלת וגם את משלי, את שני הספרים שלו מסיים בעירה. את קהלת הוא מסיים, ומה כתוב בפסוק? סוף דבר, הכל נשמע. את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. That's all אומרים אתנו בעברית. זה כל האדם. האדם זה יראת שמיים. זה מה יש.
מה הוא עשה בספר משלי? את הפיוט של אשת חיל, בזה הוא מסיים את משלי. מה כתוב שם? שקר אכן, והבל היופי, אישה עירת השם היא תתעלל. מסיימים את שתי הספרים בעירת שמיים. למה הוא בחר לסיים בעירת שמיים? כי עירת שמיים זה האדם, אין משהו אחר. אברהם אבינו אחרי העקידה. אחרי העקידה, מה אמר לקדוש ברוך הוא? אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. עכשיו אחרי העקידה, בעשרה ניסיונות, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. זה המידה של אברהם אבינו שקיבל עירה. רבותיי, לקבל עירה זה לא דבר פשוט. הקדוש ברוך הוא, אם אתם זוכרים, עמדנו על זה פעם בדרשה, בפרשת יתרו, הקדוש ברוך הוא פתח את מעמד הר סיני ברעידת אדמה, כך כותב, כך כותב רבינו בחיי וכך כותב הרמב"ן. כמה שכתוב בפסוק, הערים רקדו כאלים, גבעות כבני צאן, אומר לנו רבינו בחיי והרמב"ן, זה לא סתם ככה תיאור. לפעמים אתה אומר, שמע, היה כאלה ריקודים בחתונה שהבניין רעד. אתה אומר בניין רעד, זה נכון, אבל זה לא בניין רעד. רק שנקרא, אתה רוצה לסבר את האוזן. אומר רבינו בחיי, הערים רקדו, שהקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני, כל הערים רקדו מרוב פחד, שהקדוש ברוך הוא ירד. שואל רבינו בחיי, למה צריך לרקוד? למה הערים צריכים לרקוד? מה קרה? הוא אומר, כדי להכניס פחד לעם ישראל. הייתה כזה רעידת אדמה, שנקרא בפרסית, קוראים לזה זלזלה. כך הוא כותב, זלזלה זה בפרסית, קוראים לזה ככה. למה זה נעשה? אומר, פשוט מאוד, כדי להכניס בנו מרה בפחד. תאר לעצמך, יש רעידת אדמה, רק השבוע רקד משהו פה במדינה, לא יודע איפה, בבית שאן או משהו, 3 בסולם ריכטר, 4 בסולם ריכטר, כל הזמן רוקד שם משהו, אני לא יודע מה יש שם באזור ההוא. בקיצור, יש לנו מה שנקרא רעידת אדמה, רק מתחיל לרקוד משהו, אתה שומע אנשים בפאניקה, אומר, הארון זז, השעון הפסיק לעבוד, הדגים קפצו מהאקווריום, כולם בורחים ברחובות, יוצאים החוצה, מה קרה? זה זז קצת משהו, רקד, כבר כולם בחוץ. קדוש ברוך הוא הרקיד את כל הערים, למה? להכניס לעם ישראל מורא ופחד. להכניס פחד ויראת שמיים. יראת שמיים זה לא דבר פשוט, איך כותב הרמ"א בתחילת השולחן ערוך. שיוויתי השם לנגדי תמיד, הוא כלל גדול בתורה מעלות הצדיקים, לראות את הקדוש ברוך הוא כל הזמן, לא דבר פשוט. כותב הרמח"ל, אם הידיעה הייתה מונחת על הלב, אם היינו זוכרים את הקדוש ברוך הוא כמו מלאכי השרת, לא היינו חוטאים. מלאכי השרת, אומרת הגמרא בחגיגה, אומרת הגמרא, שזעתן של חיות, מהזעה של החיות, המלאכים, נוצר נהר דינור, נהר דינור מזעה, זעה של מלאכי השרת, שרואים את הקדוש ברוך הוא, מרוב פחד, הם מזיעים, מזה יוצא נהר דינור. מבינים מה זה פחד ומרוב מהקדוש ברוך הוא? לנו רבותינו, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך, קים לעירה, זה קים לעירה, אתו עירה מילתא זוטרא תאי, שיוויתי השם לנגדי תמיד, הוא כלל גדול, מי זוכה להיות ירא שמיים? ירא שמיים זה תואר שאתה קונה אותו בדמים יקרים, אתה קונה אותו בעמל וביגיעה רבה, לשים את הקדוש ברוך הוא כל הזמן מול עיניך. אומרת הגמרא, כלפי מוישה מילתא זוטרא תאי. רבותיי, אבל מוישה רבינו לא דיבר לעצמו. הוא מדבר לעם ישראל, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך? שואל ממך, הוא לא אומר ואתה משה. הוא מדבר לעם ישראל. אז מה פירוש דבר? הוא אומר, מה ישראל, מה השם אלוקיך? שואל ממך. נכון, כלפי מוישה מילתא זוטרא תאי, אבל אנחנו לא מוישה. משה רבינו נקרא בשם איש אלוקים. מחציו ומטה איש, מחציו ומעלה אלוקים. לא כל אחד זכה לתואר כזה איש אלוקים. משה רבינו זכה לתואר הזה. אז מה אתה אומר ואתה ישראל? באה הגמרא במסכת מנחות בדף מ"ג ונותנת תשובה. אומרת הגמרא במסכת מנחות, אמר רבי מאיר, חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום. אדם חייב לברך 100 ברכות בכל יום. מאיפה לומדים את זה? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך? שואל מימך. מאיפה אתה לומד מזה? אומר רש"י במקום, אל תקרי מה אלא 100. רבותיי, כשאומרים אל תקרי מה אלא 100, צריך לדעת מה היה קשה להם, מה אכפת לך לקרוא מה? משה רבינו אמר, מה הקדוש ברוך הוא מבקש ממך? רק יראת שמיים, בסדר גמור. למה אתה משנה? מה התשובה? אני חייב לשנות. כי לכל בן אדם יראת שמיים זה לא דבר פשוט. אצל משה רבינו יראת שמיים זה דבר פשוט. אז מה עושה כל בן אדם? אומר רבי מאיר, אני אגיד לך. כל בן אדם יכול להגיע ליראת שמיים. איך הוא יגיע ליראת שמיים? אם הוא יברך 100 ברכות בכל יום, בכוונה, ויזכור את הקדוש ברוך הוא, שהוא לוקח את הכוס הזה ביד, ואומר, ברוך אתה השם, ריבונו של עולם, אתה היה ויהיה, אלוקנו, תקיף ובעל כל יכולות, מלך העולם, שהכל נהיה מדברו, אז אתה נזכר בקדוש ברוך הוא. אתה אומר, בורא מיני מזונות, אתה אומר, ברכות, אז כל הזמן נזכר בו. אבל אם אתה יורה, אתה לא יודע מה אתה אומר, אז מה, איך אתה תגיע ליראת שמיים? ברכות שאתה אומר אותם לאט לאט, במתון, 100 ברכות ביום, אתה מקבל בזה יראת שמיים, כי אתה פוגש את הקדוש ברוך הוא כל שעה, כל חצי שעה, פעם זה שהכל נהיה מדברו, פעם בורא מיני מזונות, פעם בורא פרי העץ, פעם ברכה כזאת, פעם ברכת המזון, ופעם אשר יצר, וכל ברכה שאתה מברך אותה, כל ברכה כזאת מביאה יראת שמיים. ממילא אומר, משה רבינו היה מילתא זוטרא תאי, אבל איך אנחנו יכולים להגיע?
בא רבי מאיר ואומר, רבותה, יש דרך להגיע. מה הדרך להגיע? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך? אתה יכול להגיע ליראת שמיים של מוישה רבינו. אמנם לא תגיע, אומרים חזל, יכול אדם, אומר הרמב״ם, להיות כמוישה רבינו. אז קודם כל הפרשים, כמוישה רבינו, מי יכול להגיע למוישה רבינו? נכון, לא בכל דבר, אבל במשהו, בתורה שלו לא תגיע, בנביאה שלו לא תגיע, ולא קם עוד אבי בישראל כמשה. אבל אתה יכול להגיע במדרגה שלך למקסימום יראת שמיים. איך תגיע למקסימום יראת שמיים? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך? אומר רבי מאיר, אני נותן לך עצה. מהי העצה? מאה ברכות. כשאתה אומר מאה ברכות, אתה מתחיל ברכות השחר. אני נותן להשכבי בינה, ואתה גומר, הגומר חסדים טובים לעמו ישראל. כשאתה מסיים את זה, תדע שאמרת את הברכות האלה. אם ישאל אותך מישהו, תגיד, אמרת פוקח עברים? כנראה שכן. לא זוכר. אני יודע שהתחלתי, ואני יודע שגמרתי. אם זה נמצא בחבילה, זה בפנים. למה? גמרתי את המחסנית, אז הכל בפנים. לא עצרתי באמצע, לא עצרתי באמצע, אז כנראה זה בפנים, הכל בסדר גמור. מתי אתה יודע שאתה אומר פוקח עברים? כשיש לך בעיה בעין ויש לך דלקת, ואתה מקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תסדר לי את הדלקת, אני הולך לעבור ניתוח קטרק בעזרת השם, להוריד את הקטרק, אז ריבונו של עולם תפקח לי את העיניים, כאן הברכה היא פוקח עברים, אני אשאל אותך בבוקר, תגיד, אמרת פוקח עברים, או מה זה? אמרתי פוקח עברים ככה, ארוך. למה ארוך? כי באותו יום אתה צריך את הפוקח עברים, אז הברכה היא כמו שצריך. אבל אם אתה מתחיל בנותן לסרבים מינה וגומר בסוף, אתה לא יודע מה באמצע, אז הברכה הזאת לא מביאה עירת שמיים. עירת שמיים שאדם מברך שזה נקרא ברכה, הברכה הזאת מביאה לעירת שמיים. זה מה שאומר לנו רבי מאיר בגמרא במסכת מנחות דף מ"ג. לאחר הדברים האלה, רבותיי, אני רוצה ברשותכם להגיע ליסוד נפלא, והיסוד הנפלא הזה נמצא בדבריו של רבי מנחם רקנטי, היה אחד מגדולי המקובלים באיטליה לפני 700 שנה פלוס, והוא כתב את הספר רקנטי על התורה במסגרת עוד כמה ספרים שהוא כתב. הוא מדבר בפרשת תולדות על יצחק אבינו. אומרת התורה בפרשת תולדות, ויזרע יצחק בארץ ההיא וימצא בשנה ההיא 100 שערים ויברכהו השם, כך כתוב. רבותיי, מה זה 100 שערים? מה הוא מצא? הדבר ראשון צריך לדעת, מה שכתוב בפסוק, ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא, אומר רש"י בשם חז"ל, מופיע במדרש תנחומה, מדרש רבה פרשה סמך ד', אומר את המאמר רבי חלבו, בארץ ההיא, בשנה ההיא, הארץ קשה והשנה קשה. הארץ הזאת היא לא ארץ שטוב לגדל בה, השנה הייתה שנת בצורת ולא ירדו גשמים, ואף על פי כן הוא מצא 100 שערים. זה מה שכתוב. אומר הספר שיבולי הלקט, אומר, תדע לך, שברגע שהאדמה שלו הוציאה 100 שערים, במה שהארץ הזאת לא טובה, והיה בצורת באותה שנה וגשמים לא ירדו, והוציאה האדמה 100 שערים, פתחו מלאכי השרת ואמרו, ברוך אתה השם מברך השנים. זה הברכה, אומרים אותה כל יום, ברך עלינו השם אלוקנו את השנה הזאת, ואת כל מיני תבואתה לטובה, ותן תל ומטר לברכה על פני האדמה וכולי, אצל ספרדים זה נוסח קצת שונה, אבל זה הברכה, ברוך אתה השם מברך השנים. כשראו מלאכי השרת, כאשר האדמה היא אדמה לא טובה, והארץ הזאת יבשה, ועם כל זה יצחק אבינו מוציא 100 שערים, פתחו ואמרו, ברוך אתה השם מברך השנים. זו הברכה שאנחנו מברכים 3 פעמים ביום. עד כאן דברי רבותינו. כותב הרקנתי, דע לך. אומר הרקנתי, כי אמרו חכמי הקבלה, כי הארץ העליונה 100 שערים. בשמיים ישנם 100 שערים, חוץ מ-12 שערי תפילה, שכולנו יודעים שמכוונים כנגד 12 שבטים, ישנם 100 שערים שמוריקים שפע לעולם הזה, והם נקראים בשם 100 שערים. ובכל שער בית קיבול נובעת מעייני ברכה לעולם. יש 100 צינורות שמורידות שפע לעולם. ומשם ינק יצחק אבינו עליו השלום, 100 מיני ברכות. הוא ינק 100 מיני ברכות, החידה כותב בחומת תנ"ך, שיצחק אבינו נולד אצל אברהם אבינו, בן כמה היה אברהם אבינו? בן 100, אז הוא אומר יצחק נולד, שהיה בן 100 שנים, אז הוא אומר לכן הוא גם זכה ל100 שערים, מההשפעה שאברהם אבינו ילד אותו בגיל 100. כותב הספר רקנתי, ומשם ינק יצחק אבינו 100 מיני ברכות, מ100 שערים הנזכרים, שמשם יוצאת ברכה, שפע ואצילות לכל הנבראים, ולפיכך תמצא באוהל מועד 100 אדנים ל100 הכיכר, כיכר לעדן. למה בחרו לעשות דווקא 100 אדנים? מה התשובה? כי בשמיים ישנה 100 שערים של ברכה. 100 שערים של ברכה נכנסים בלמטה, איפה זה נמצא למטה? מלמטה זה עולה כלפי מעלה, דרך האדנים, משם זה נמצא.
ולכן תמצא שם מאה אדנים, למעט הכיכר כיכר לעדן, שאין לך עדן שלא יהיה לו בית קיבול, לקבל הברכה מן העמודים, שנאמר בבי העמודים, ועוסוד מאה ברכות בכל יום, כי המקיים זה יזכה בזה, כי כל ברכה וברכה יש לה מקום ומעיין ממה שהיא נשפט ונאצלת. כל דבר שיורד לעולם יורד דרך צינור של שפע, ואם חץ וחלילה יחסר מהם, הרי הוא מקלקל הצינורות, הוא מקצץ הנטיות בנפשו, ואוי לו על חסרונו שאינו נכנס בשערי צדק, לפי שהעדנים לעמודים, כותב הרקנתי, הינה מסודרים, ואין השכינה שורה על דבר פגום, כי אין האוהל פרוס כסדר, אם האוהל לא מסודר כמו שצריך, אז הברכה לא יורדת. וזהו סוד אוהל בל יצען, פסוק שמופיע בספר ישעיהו. נמצא, כותב הרקנתי, ובזה הוא מסכם, כל האומר מאה ברכות בכל יום, רבותיי תשמעו להתרגש מחדש, כל האומר מאה ברכות בכל יום, כאילו פורס אוהל מועד, פרסת את העיריות למעלה, ותקעת אותו על מאה אדנים, שמת 48 קרשים, ותקעת אותו במאה אדנים, ומתברך במאה ברכות. אלה הדברים שכותב הרקנתי. זאת אומרת, אומר הרקנתי, היסוד הגדול של יצחק אבינו, שמצא בשנה עם מאה שערים, הוא יונק ממאה שערים של ברכה שנמצא במרום, וזה המאת האדנים שנמצאים כאן למטה כנגדם, זה המאה ברכות שערי ברכות, ואדם שהיום מברך שאין לנו בית מקדש ואין לנו משכן, אז מה אתה עושה? במאה ברכות שאתה מברך אותם כמו שצריך, אתה תוקע 48 קרשים במאה האדנים ופורס עליהם יריעות מלמעלה, וזה היסוד הגדול של המשכן שכל יהודי יכול לבנות בכל יום על ידי עשיית ברכה כמו שצריך. אלה הדברים שכותב רבי מנחם רקנתי. בתקופתו היה גדול בתורה נוסף, בתורת הקבלה, קראו לו רבי יוסף דיקטיליה. הוא היה בספרד, התלמיד של הרב אבולפיה, היה מגדולי המקובלים בספרד באותו תקופה. הוא חיבר ספר נפלא שנקרא בשם שערי אורה. שערי אורה זה ספר מאוד בסיסי בעבודת השם. בספר שערי אורה הוא מדבר על כוונות שמות השם. כוונות שמות השם, מה שאנחנו מכוונים בכל יום כסדר, אבל הוא מדבר על העניין הזה, מה לכוון ואיך לכוון ומה עושים ואיך עושים. ספר יסודי מאוד שכל אחד ואחד כדאי ללמוד אותו. קודם כל צריך לדעת שולחן ערוך כמו שצריך, אחרי זה לדעת ש"ס, ואחרי שיודע שולחן ערוך וש"ס, אתה יכול לקחת גם שערי אורה בכוונות התפילה. טוב, אני לא הולך לקרוא לכם שערי אורה, אני רק הולך לקרוא נקודה אחת שקשורה לנושא שלנו. כותב הספר שערי אורה דבר נפלא, וכדאי לכל אחד ואחד לדעת אותו. ישנו שם שפותח את כל שערי הברכה. זהו, שנדע. אתה יכול לקרוא לקדוש ברוך הוא בשם אלוקים, אתה יכול לקרוא לו בשם קל, אתה יכול לקרוא לו בשם צבקות, אתה יכול לקרוא לו בשין דלת יוד. ישנם שמות לרוב, אבל יש שם אחד שהוא המפתח, הוא הפותח את כל שערי הברכה. איזה שם זה? השם הזה נקרא א' ד' נ' י'. לא בכינויו, לא שאתה אומר ברוך אתה השם, היום אתה לא אומר ברוך אתה השם ביוד קי וו קי, כי השם הזה כבר לא קוראים אותו, היום אתה מכנה אותו בשם א' ד' נ' י'. הוא אומר כשאתה קורא לשם הזה כפי שהוא נקרא באלף ד' נ' י', שם יורד השפע. אני אקרא לכם את הדברים שלו בפנים, כי באמת יסודות נפלאים. ולפי שאין לכל נברא בעולם דרך להיכנס אל השם יתברך אלא על ידו, וכל שאלה ותחנונים ובקשה אינם נכנסים אלא על ידי א' ד' נ' י'. לפיכך הוא צריך לקבוע בראש כל התפילות, כאשר אתה מתחיל את תפילת העמידה, תקנו לנו אנשי כנסת הגדולה, לומר השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. מה השם שמופיע שם בהשם שפתי תפתח? לא הוויה, מופיע שם א' ד' נ' י'. שואל הספר שערי אורה, למה זה? למה לא כתוב שם הוויה? אומר פשוט מאוד, כי אתה הולך לבקש בקשות, אתה הולך לבקש חונן לאדם דעת, ואתה הולך לבקש רפואה וישועה וגאולה וכל טוב סלה. המפתח לפתיחת הברכות, לפתיחת השפע שיורד למטה, מגיע משם שנקרא א' ד' נ' י'. כי פסוק זה כתוב ב-א' ד' נ' י', וזהו העיקר, ועל ידי שם זה נכנסות התפילות לפני השם יתברך. ולפי שהשם יתברך משפיע כל מיני שפע והצילות משם א' ד' נ' י', ובו כל גנזי המלך וכל מיני עושרו, ואליו יבואו ובו יתכנסו ויגנזו,
ומשם התפשטו למלות צורך כל הבריות, והוא כדמיון בריכה שהנחל נמשך לתוכה, ומן הבריכה מספיקים מים להשקות את הגן ולשתות ולשאר הצרכים. מכנים בתורה שם א' דד י' בכינוי ברכה. ברכה נקראת על השם הזה, למה? כי הבריכה מלשון בריכה. אומר לנו הספר שערי אורה, כמו שבבריכה יש מים, והמים אתה יכול למשוך מן המעט צינורות של השפעה, ככה השם הזה, א' דד י' משפיע השפעה. והוא השם שבו בירך יעקב אבינו את בניו, וירש אותו מיצחק אבינו, ויצחק אבינו שנה אותו מאברהם, ואני לא אקרא לכם כל מה שהוא כותב פה על אברהם אבינו, כי הראשון שהשיג את השם הזה היה אברהם אבינו. אומרת הגמרא במסכת ברכות דף זין, מי שקרא פעם ראשונה לקדוש ברוך הוא בשם הזה, א' ד' י' י', מי זה היה? אברהם אבינו. לא היה מי שקרא לו אדון עד שבא אברהם אבינו. והוא זה שקיבל את הברכה, את כוח הברכה מהקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אמר לו, אני נותן לך את כוח הברכה הזאת, ולכן אמר לו, ואברכך ואגדל שמך, והיה ברכה, ולא אמר לו, יהיה מבורך, אלא יהיה ברכה, שהברכה מסורה בידך, כי אתה קיבלת את השם הזה, א' ד' י' י', ואתה יכול להשפיע ברכה לכולם. ולכן מה? הוא יביר את זה ליצחק אבינו, ויצחק ליעקב, ויעקב בירך בשם הזה את השבטים, איש כבאשר כברכתו בירך אותם, ואחרי זה משה רבינו בירך אותם, שנאמר, וזאת הברכה אשר בירך משה, איש האלוקים את בני ישראל לפני מותו. טוב, בוא נקרא עוד כמה שורות, ובזה סגרנו את הפינה הזאת. ולפי כי שם א' ד' ד' י' הוא כדמיון אוצר, לקבל כל שפע כל הברכות ומיני האצילות, והוא דמיון בריכה ובית קיבול, כמו בריכה שמשפיעה ומוריקה למטה, ולכן הוא מלשון א' ד' נ' י' הנמצא בחצר, אדני החצר, שבהם נכנסים העמודים, ותמצא כי מעט אדני הכסף נעשו במשכן, כמו שכתוב, ומעט האדנים למעט הכיכר, כיכר לעדן, ואלו 100 אדנים שבמשכן, הם בדמיון 100 ברכות, שמתמלות מן הבריכה העליונה, הנקראת א' ד' נ' י'. לכן אומר רבי יוסף דיקטיליה, קוראים לזה אדנים. למה אדנים? למה לא קוראים לזה תושבות? למה לא קוראים לזה יסודות? הפשט הוא שהשם א' ד' נ' י' נמצא בכל אחד ואחד מהאדנים האלה. זה השם שנמצא שם. למה זה נמצא שם? כי השם הזה הוא משפיע את השפע לכל העולמות. אז אם אתה פותח את התפילה שלך, איוב, אתה אומר, א' ד' י' י' שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך, זה שער הכניסה, לקבל את השפע מהברכה העליונה, שזה 100 שערים. אותו דבר, אתה יכול לקבל את זה על ידי המשכן, שם יש לך 100 תושבות שנקראים בשם אדנים, והשם אדנים האלה מכוונים כנגד שם אדנות, והשם של האדנות הוא היסוד של אורקת השפע לכל העולם. לפיכך, חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום, כדי להמשיך מכל אחת ואחת, מפני שמאה ברכות באות בשם א' ד' י' י', מאילו הברכות, עם חיסר ברכה אחת, פוגם ומתילמום. חייבים לברך מינימום 100 ברכות בכל יום. זה המינימום שחייבים לברך, בזה יורד השפע לעולם. וכאן הוא בא ואומר יסוד נפלא, והיסוד הנפלא הזה אני רוצה לדבר איתו עליו כמה דקות. כותב הספר שערי אורה, והוא סוד עייק בחר. כולם יודעים את הסוד של אייק בחר, אני לא צריך להסביר, כי כולם עושים לי ככה עם הראש, אני מבין שכולם מבינים. אבל אולי לאלה שלא מבינים, אולי נבהר את הדברים, מה זה אייק בחר. אייק בחר, אולי אני קודם אקדים, הוא סוד אייק בחר, והוא סוד כהן לוי ישראל, והוא סוד נפש רוח ונשמה. נו, אז פחות או יותר אנחנו כבר יודעים מה זה אייק בחר. אייק בחר זה כהן לוי ישראל, וזה נפש רוח ונשמה. בואו נפשט את הדברים, שלא תחשבו שאיזה קבלה בעולמות העליונים, אלה דברים פשוטים מאוד. כדי להבין את הדברים צריכים לקרוא מדרש, גמרא במסכת שבת, כולנו מכירים אותה, דיברנו על כך כמה פעמים, שכל היסוד של קבלת התורה בנוי על הספרה 3. גמרא, מסכת שבת, דרש הוא עובר גלילה, עלי דרב חיסדא, מה הוא אמר? בריך רחמנה, ברוך הקדוש ברוך הוא, שנתן תורה משולשת, לעם משולש, בחודש משולש, ביום המשולש, על ידי משולש, הכל משולש. מה משולש? בריך רחמנה, דייב אורייתא תליתא, תורה נביאים וכתובים, לעם משולש, כהנים לוויים ישראלים, על ידי החודש המשולש, ניסן אייר סיוון, אחרי שלושת ימי הקבלה, שלושה ימים, ונתן אותו מה? לעם ישראל, שמחולק לשלושה חלקים, כהנים לוויים ישראלים, הכל משולש, נפלא. הגמרא עוצרת כאן.
במדרש, בתנחומה, בפרשה סיטרוי, מביאים חז"ל פסוק שמופיע במשלי. הלא כתבתי לך שלישים במועצות. מה זה שלישים במועצות? אומרים חז"ל, הכל מחולק לשלוש. וחז"ל מביאים שם רשימה שלמה. חוץ מזה שהתורה ניתנה ביום השלישי ובחודש השלישי, ועל ידי שלישי לבטן, אומרים חז"ל, והוא ניתן מתורה נביאים וכתובים ולעם משולש כהנים ונביאים ישראלים, ומתפללים שלוש תפילות ביום, ואומרים בוקר בבוקר וצהריים, ואומרים שלוש קדושות, שלוש קדוש קדוש קדוש, והתורה ניתנה על ידי משה רבינו שהוא שלישי לבטן, ומשה רבינו שלוש אותיות, מם שין ה', והוא משבט עם שלוש אותיות למד וו יוד, וחוץ מזה אומרים חז"ל רשימה שלמה של דברים שהראו שם ומחוברים למספר שלוש. אני לא הולך עכשיו, נתנו על זה שיעור שלם פעם לפני חג השבועות או בפרשת יתרו. דיברנו על זה, מי שזוכר, שהלל עלה לגג וירד עליו שלג, שלג כידוע לכולם, מה זה? 333, שין למד ג' זה 333, דיברנו על זה בעבר, לא צריך לחזור על דברים שדיברנו, מי שרוצה, יש את זה בברוך יאמר. ומה שנוגע אלינו היום, אני רוצה לקחת משם שורה אחת. והשורה שחז"ל אומרים, ואותיותיה משולשים. אותיותיה משולשים, מה זה אותיותיה משולשים? אותיותיה למשולשים. כמה אותיות יש לנו? 22 אותיות. 22 אותיות לא מתחלק לשלוש. אז שם ענף יוסף, עץ יוסף, כולם מנסים למצוא למה חז"ל אומרים, מה זה אותיותיה משולשים. אז יש כאלה שאומרים שהתורה היא תורת אמת. אמת זה משולש, למה אמת זה משולש? כי הוא מורכב משלוש אותיות של התחלה, אמצע וסוף. א' בהתחלה, ת' בסוף ומם באמצע. האמת היא אמת שהולכת על הכל. זה אמת, אין אמת חצי אמת. אמת פורסה על כל התורה כולה. שקר, אותיותיה הקרובות, שין כופרי שהאותיות אחד לשני. שקר, אתה כל הזמן צריך להחזיק ראש מה שיקרת. למה? הוא אומר, רגע, מה אמרתי לו? אני לא זוכר. הוא אמרתי לו שהייתי באונולולו, ולזה אמרתי שהייתי בלונדון. ואתה צריך להתבלבל, כמה אמרת לזבולון, מה אמרת? אם אתה אומר את האמת, איפה היית? היית בסך הכל במעצר בבית הכלא, אז זה יותר קל. אתה לא צריך להמציא אונולולו. תגיד בדיוק איפה היית, ושלום על ישראל, לא צריך לשקר. אתה אומר בדיוק איפה היית. פירוש הדבר, שאתה משקר, אתה צריך לתקור מה אמרת לזה ומה אמרת לזה. צריך לעשות אמת. אותיות רחוקות, מי התחלה ועד הסוף, הכל שקר, אז הכל אמת, הכל מקושר, הכל אמת, שם אין לך שום בעיות. אז לכן יש כאלה אומרים, זה האותיות המשולשות. יש מפרשים אומרים, לא, צריך לחלק את האותיות, מה שאתה מחלק יוצא משולש. מה זה מה שאתה מחלק אתה יוצא משולש? תיקח א' ב' ג', כמה זה בגימטריה? א' זה 1, זה ב' זה 2 וג' ביחד 6. אם אתה מחלק 6 ל-3, כמה יוצא לך? 2. אז אומר האות האמצעית, היא שתיים. כשאתה לוקח שלוש אותיות ואתה מחלק אותם, תמיד האמצע הוא אתה מחלק אותו לשתיים, תמיד האמצע. בוא נלך הלאה. דלת ה' ו'. כמה זה דלת? 4. והי? 5. וכמה יש לך כבר? 9. ועוד 6? 15. 15 לחלק לשלוש? 5. אז מה האות האמצעית מדלת ה' ו'? היי, ככה תלכו הלאה. רוצים הלאה חשבון או שנעצור פה? הלאה. זין חטט. כמה זה ביחד זין חטט? זין זה 7. מה? יופי, אז אם אתה מחלק אותו, מה יוצא לך? אז זה האמצע, פירוש דבר, בכל דבר יוצא לך האמצע שלו, זה 24, זה האמצע שלו, הוא חטא, זה האמצע. פירוש דבר, בכל דבר יש לך את החשבון שלו, ומלא יצא את החשבון. יופי, נפלא ביותר. אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת שכתובה שמה. אומר אחד המפרשים כמדומני, ענף יוסף, אומר לא, מצרפים את החמש אותיות של מנצפח. מצרפים מנצפח, או מה שנקרא בלשון הסדר, זה לא מנצפח, אלא כמנפץ. זה הסדר של האותיות, קודם כל מגיע חף סופית, אבל אנחנו קוראים לזה מנצפח, כיוון שכתוב בספר של האדמור מירוז'ין, בגלל סדר של השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד, כך אמר האדמור מירוז'ין, לכן קוראים לזה בשם מנצפח. למה? אמר האדמור מירוז'ין, מלך כמה זה בגימטריה? 90. ומלך כמה זה בגימטריה? כמה? מלך כמה זה בגימטריה? אותו דבר. מלך ומלך זה אותו דבר, זה רק שינוי בניקוד. אז מלך, לא מלאך, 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 השם מלך, כמה זה מלך? 90. ומלאך? 90. גם 90. וימלוך? 100. אמר אדמור מירוז'ין, אם תכתוב כמנפץ זה לא יוצא לך ככה. אם אתה כותב מנצפח, אז מם ונון ביחד כמה זה? 90. אחרי זה צדיק? 90. ואחרי זה פח, כמה זה פי וחף סופית? 100. אז הוא אומר, זה סוד, השם מלך, השם מלאך, השם ימלוך לעולם ועד. זה היסוד של מנצפח, ככה אדמור האדמור מירוז'ין. יופ, יפה מאוד, לכן קוראים לזה מנצפח ולא כמנפץ. אבל הסדר הוא לא נכון. הסדר הוא קודם כל חף סופית בהתחלה. זה היסוד הגדול. אם חף סופית נמצאת בהתחלה, אז למילא תיקח את
כמנפץ, ותכתוב אותם ביחד. כמנפץ, אז יש לך 27. אם אתה אומר אותיות המשולשים, אפשר לחלק את האותיות לשלוש. אם אתה מחלק 27 לשלוש, כמה יש לך בכל שורה? 9. זה הסוד של אייק בחר. בוא נראה. אם אתה כותב 9 בשורה הראשונה, אז מה האות הראשונה? א', האות האחרונה? ת'. יופי. בשורה השנייה? י', וגומר? בצדיק. והאות השלישית אתה מתחיל מקוף, ואתה גומר אותה בצדיק סופית. זה צורת החלוקה. תשימו מול העיניים שלכם 22 אותיות. יש לכם מול העיניים את האותיות, או אתם גם כן רק במחשב. אותיות, אותיות. לא מספרים. מספרים אתם צריכים קלקולייטר. אבל אותיות. אתה שם א' בהתחלה, ת' בסוף, זה 9. שמת י', גמרת אותו בצדיק, אז זה 9. התחלת בקוף, גמרת בצדיק סופית, זה 9. זה ביחד 27 אותיות. זה נקרא אותיותיה משולשות. יפה מאוד. אומר רבי שערי אורה, כותב המהרש"א במסכת מנחות, בדף מ"ג, בבקשה עכשיו תעביר פס בין השילוש. קח פס בין א' י' ק'. קח פס בין ב' ח' ר'. מה אתה מקבל? קח את שלוש השורות, תעביר קו ביניהם. מה קיבלת? קיבלת אייק בחר. א' ראשון, י' שני, ק' שלישי. זה אייק. מסודר לכם? מסודר או לצאת להגיד כרבה חבים עליהם ביקשיו? הלו, א' אייק, א' י' ק', אחרי זה בחר, ב' ח' וראי סופית. זה הסדר שמופיע שם, זה נקרא אייק בחר. יופי. זה הסוד של כהן לוי ישראל, וזה הסוד של נפש, רוח ונשמה. בואו נלמד את זה בשנייה אחת, והכל מסודר ככפפה ליד. רבותיי, אומר לנו הספר שערי אורה, כאשר אדם אומר מאה ברכות, מאה ברכות זה ישראל שאומר מאה ברכות. ברגע שישראל אומר מאה ברכות, ויש לו מה שנקרא מאה שערים, אז כמה הוא נותן תרומה, כמה הוא נותן? כמה? 10%. אז אם הוא נותן מזה מעשר, למי זה הולך? ללוי. הלוי מקבל 10% ממאה. אז 10% ממאה, אז מה הוא מקבל? 10. אז אתה, יש לך קוף, ואתה נותן מהקוף מעשר, אז כמה קיבלת במעשר? יוד. והיוד אתה נותן, הלוי נותן, אומרת התורה בפרשת קורח, נותן מעשר מן המעשר, אז מ-10 הוא נותן 10%, אז כמה הוא נותן? 1, יופי, אז הכל אתם מבינים, אז למה אתם עושים פרצוף כאילו אתם ישנים? רבותיי, יוצא שמה, שמה זה אייק? עקוף זה 100, ברגע שאתה מברך 100 ברכות הולך 10 לכהן, ואחרי זה עולה, הולך ללוי 10, ואחרי זה הוא לא מפריש ממנו מעשר מן המעשר, מה עולה למעלה? 1, וזה סוד של אייק, קוף, יוד ואלף, זה נקרא אייק, הבנו. אומר הספר שערי אורה, וזה הסוד של כהן לוי ישראל. ישראל נותן 100, הלוי מקבל 10, והכהן מקבל 1, וזה הסוד של נפש, רוח ונשמה, שזה סוד הנפש. הנפש אומרת 100 ברכות, והיא מפרישה לרוח 10 ברכות, והנשמה מקבלת 1, זה מה שכתוב כאן. ולפי זה אמר דוד המלך, ברכי נפשי את השם. מה זה ברכי הנפשי? הנפש מברכת 10 ברכות, מזה מקבל הלוי, מקבל, האדם מברך 100 ברכות, מזה מקבל הלוי 10, מזה עולה ל-1, זה היסוד הנפלא. כותב הספר שערי אורה, ותלה ברכות בנפש, בסוד שלוש מערכות העליונות, ונפש צריכה לברך בכל יום 100 ברכות, שהיא כנגד ישראל. ומן הברכות האלה, יגיעו 10, שהם המעשר, לרוח שהיא לוי. ומן העשרה שהיא רוח ללוי, ייתן אחת לנשמה שהיא כנגד כהן. נמצאת למד, רבותיי, ובזה גמרנו. נמצאת למד, שאם לא תברך נפשו של אדם 100 ברכות בכל יום, לא תגיע לנשמה ברכה אחת. מאחר שאין מגיע לרוח 10, אז היא לא מפרישה לנשמה את החלק שלה. שזה סוד הלווים שלוקחים מעשר מישראל וחוזרים ונותנים לכהן אחד מעשרה ממה שנטלו. וזה סוד פרשת מעשר ללווים או לכהנים הכתובה בתורה. ולפי כך אמר וללווים תדבר ואמרת להם, תיקחו מאת בני ישראל את המעשר אשר נתתי לכם, מאיתם בנחלתכם, והרמותם ממנו תרומת השם, מעשר מן המעשר, כמו שמופיע פרשת קורח, וסוד מעשר מן המעשר הוא סוד אייק, זה מה שדיברנו. דע לך, אומר לנו השערי אורה, שאם אין קוף,
לא תיתן 100 ברכות, אין 10 ברכות שהולך ללוי. אם אין 10 ברכות ללוי, אין אחד שהולך לכהן. וזהו הסוד של הברכות, ובעזרת השם הגענו כאן לקו הסיום שלו. לפיכך, צריך האדם להיות זריז לברך 100 ברכות. ואם חס וחלילה חיסר אחת, פגם. ואלו 100 ברכות הם בדמיון 100 תדני כסף שבהם שפע א' ד' נ' י' משפטת מתפשט לכל צד ל-100 ברכות. עד כאן שערי הורה לרבי יוסף דיקטיליה. רבותיי, למדנו כאן יסוד נפלא. אומר לנו רבי יוסף דיקטיליה, האדנים זה היסוד של 100 ברכות. 100 ברכות זה שם של א' ד' נ' י' שמוריק את כל השפע. א' ד' נ' י' כידוע לכולם, זה שם של יראה, זה לא שם של אהבה. מאיפה אנחנו יודעים שאלף דלת נון יוד זה שם של עירה? מסיבה פשוטה, הזוהר אומר שאם תיקח את האותיות של אלף דלת יוד ותהפוך אותם, קיבלת את המילה דינה. דינה זה מלכות הדינה, כך כותב התיקוני זוהר. למי שזוכר, דיברנו על כך שחג הסוכות זה חג של תערובת של דין ביחד עם רחמים. למי שזוכר דיברנו, למה? כי הגימטריה של סוכה כמה זה? 91. 91 זה חיבור של שם אלף דלת נון יוד שזה 65, ביחד עם שם הוויה שזה 26, ביחד קיבלת כמה? 91, זה המילה שנקראת סוכה. יוצא שהסוכה זה תערובת של דין ורחמים. אז למה הולכים לסוכה? אומרים כל המקובלים, למה? כי אם נגזר עליך חס וחלילה משהו רע בראש השנה ונחתם ביום הכיפורים, אז מה צריך לעשות? אתה נכנס לסוכה ואתה נמצא בצילה דממנותה ואתה חוסה בצילם של שתי שמות, ואלה הימים האלה נקראים בשם סוכה, זה היסוד הגדול. ולכן אומר הגאון מווילנה פרשת אמור, לכן אדם שבא יורד עליו גשמים בחג הסוכות, סימן שמה? משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו, ורבו שופך לו קיטון על פניו. למה? מה זה למזוג כוס לרבו? אומר הגאון מווילנה, ידוע שמה? שאנחנו בקידוש, מה אנחנו עושים? הולכים לעשות קידוש, מה עושים? לוקחים כמה טיפות מים ושמים מלמעלה. למה? למזה, כי היין הוא גבורות והמים הוא... יש כאלה שאומרים שהחברה עצמה כבר עשתה את זה קודם, שלא צריך לעשות את זה. כי הם כבר הכניסו מים בשביל כל מה שאתה צריך למתק את כל הגבורות. אבל אני מדבר על אלה שקונים יין אותנטי, אז צריך לשים מה שנקרא מים לשם, למתק את הגבורות במים שהם נקראים בשם חסדים. אומרים רבו, אומר הגאון מבין, למשל לעבד שבא למזוג כוס לרבו, הוא בא למזוג לקדוש ברוך הוא כוס. מה כוס? כוס גימטריה 86, העמידה שלו נקראת בשם אלוקים, אלוקים בגימטריה 86. אם יש לו מידת הדין כנגדו, הוא רוצה למזג את זה, הוא רוצה להמתיק את הדינים. איך ממתיקים את הדינים? הוא בא להוסיף מים על היין כדי שזה לא יהיה דינים חזקים. מה עושה לו רבו? לוקח את המים ושופך לו את זה בפנים, ואז זה נשאר מה? רק עם דינים. אם הכל נשאר עם דינים, אז יש תגבורת של דינים. לכן אומר משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו, יוצא רבותיי, שהשם הזה שנקרא א' ד' נ' י', בצירוף הזה של א' ד' נ' י' ביחד עם שם ההוויה, שזה גימטריה של 91, השם הזה מסמל את מה? את מידת הדין. יוצא שהמאה אדנים מסמלים דינים. אומר לנו הספר שם שמואל, המאה אדנים זה סמל למה? לאהבה, לכן זה כסף. אומר המדרש, לא, כסף זה יצחק אבינו. יצחק אבינו, מה המידה שלו? פחד, זה המידה שלו גבורה, פחד יצחק. אז זה 100 אדנים, והאמצע יצחק בשנה עם 100 שערים, והאדנים האלה הם ממידה של אדנות, זה שם של דינים, יוצא שמה שהתושבות של המשכן, שהקרשים נכנסים בתוך האדנים, שהאדנים האלה נקראים בשם דינים, השם א' ד' נ' י'. לאחר הדברים האלה, רבותיי, עוד קומה אחת, ובעזרת השם הגענו נקודת הסגירה. בספר מגלי עמוקות, פרשת ואתחנן, בביור המילה אברנה, יש לו 252 פירושים. הפירוש ה-75 בפירוש שלו, פרשת ואתחנן, אומר המגלה עמוקות. דע לך, הוא אומר, משה רבינו, הוא תיקן 100 ברכות. בשונה ממה שכולנו יודעים, תשאל מי תיקן 100 ברכות? דוד המלך, כך אמר, נאום הגבר הוא קם על, אמרנו, נאום הקבר על, פירוש דבר 100, סימן שהוא תיקן 100 ברכות. ידוע לכולם שהייתה מגפה בימיו, ומתו 100 אנשים בכל יום, ותיקן 100 ברכות, ומזה הוא עצר את המגפה. כותב המגלה עמוקות, ואומר לך כי משה רבינו, הוא מתקן 100 ברכות. הוא פותח בדברי הגמרא במסכת ברכות, בדף ממחת, משה תיקן להם ברכת הזן. משה רבינו ברכת את הברכה, הזן את העולם כולו, בשעה שהקדוש ברוך הוא הוריד מן לישראל, הוא נתן להם את הברכה הזאת שנקראת הזן את העולם כולו. יהושע, ברגע שהוא נכנס לארץ, תיקן להם ברכה אחרת. מה? על הארץ?
ועל המזון. לאחר מכן דוד ושלמה תקנו את הברכה שיש לנו, רחם על ירושלים עריך ועל מלכות בית דוד משכך, הם תקנו את הברכות הבאות. נפלא, כך אומרת הגמרא במסכת ברכות. אומר הספר מגלי עמוקות, אומר לך דבר נפלא, דע לך, אומר, שרק ברכה אחת ישנה מדאורייתא. איזה ברכה יש לנו מדאורייתא? ברכת המזון, שנאמר ואכלת ושבעת וברכת. רק שם מופיע העניין הזה של ברכה מדאורייתא. כולנו יודעים שיש גם ראשונים שאומרים שגם ברכת התורה היא ברכה מדאורייתא. אבל בכל אופן כך הוא אומר, חוץ מזה כל הברכות הן מדרבנן. כל הברכות מדרבנן. 99 ברכות שיש לך מדרבנן. ברכה אחת ואכלת ושבעת, ברכת הזן שתיקן משה רבינו, זו ברכה מדאורייתא. כך הוא אומר. שאר הברכות, יש לנו 7 תקנות מדרבנן, שנקראות בשם נועה בשמחה. נועה בשמחה, הנון, כידוע לכולם, מרמז לנטילת ידיים, העין מסמל לעירובין, אחרי זה יש לך זה נועה. אחרי זה יש לנו בשמחה, מה יש לנו בשמחה? יש לנו ברכות, שין זה שבת, הקבלה ננר שבת, אחרי זה מם, אוטוטוט מגילת אסתר, אחרי זה יש לנו חס זה חנוכה, והי זה הלל. אלה תקנות מדרבנן. יוצא ששאר הברכות כולם מדרבנן, חוץ מהברכה הזאת. אומר המגלה עמוקות, הוא ביקש משה רבינו להיכנס לארץ ישראל, ולתקן 3 ברכות אלו של ברכת המזון, מה שיהושע תיקן ברכת הארץ, ודוד ושלמה תקנו את הברכות האחרות, הוא רצה לתקן, וזה הוא פנה לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. למה הוא אמר ואתחנן בשני נונים? ואתחנן בשני נונים, למה? כי הוא רצה להשלים את התיקון של 100 ברכות, שכולם יהיו שלו, אומר המגלה עמוקות. ולכן פתח ואתחנן, ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, שואל המגלה עמוקות, מה זה בעת ההיא? באיזה עת? מתי הוא פתח ורצה לברך בעת ההיא? על מה אתה מדבר איתי בעת ההיא? אומר המגלה עמוקות דבר נפלא, משה רבינו דיבר בחודש אדר, בעת ההיא זה החודש שבו אנחנו נמצאים עכשיו, והתחנן אל השם בעת ההיא, מתי? בחודש אדר. שואל המגלה עמוקות, ולמה דווקא בחודש אדר משה רבינו רצה לתקן את הברכות? ושכל חודש בשנה יש לו מלאך ממונה, לכל חודש על תשרי יש מלאך ממונה, ועל חשוון יש מלאך ממונה, ועל כסלו, לכל חודש יש מלאך ממונה. ואף אחד מהמלאכים האלה לא קשור לעניין של ברכה. המלאך היחידי שקשור לעניין של ברכה זה חודש אדר. שם המלאך קוראים לו א' ב' חף סופית א' למד. אברך א' למד. אברך כל, זה השם שלו. השם של המלאך הממונה על החודש הזה, א' ב' ר' חף סופית, יוד א' למד, זה השם שלו. אומר הספר מגלה עמוקות, זה השם היחיד שנמצא במלאכים הממונים על החודשים, שיש בו שם של ברכה. אמר משה רבינו ואת חנן, אני רוצה לתקן את 100 הברכות, מתי? בעת ההיא. מה זה העת ההיא? חודש אדר. למה חודש אדר? כי בחודש הזה המלאך הממונה נקרא א' ב' ר' ח' סופית א' למד, אז דווקא בחודש הזה הוא רצה ללמד. אומר הספר מגלה עמוקות, לכן דורשים חז"ל על משה רבינו, איש אמונות רב ברכות. מה זה איש אמונות רב ברכות? איש אמונות, משה רבינו נחשב נאמנו של הקדוש ברוך הוא. מאיפה אנחנו יודעים שהוא נחשב נאמנו של הקדוש ברוך הוא? שנאמר, בכל ביתי נאמנו. רב ברכות, שתיקן לנו לומר 100 ברכות בכל יום, לכן הוא נקרא רב ברכות. יוצא שמי המתקן של 100 ברכות? מי זה? משה רבינו. בא לטורים, בפרשת וזוי סברוכו, על הפסוק, וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוקים את בני ישראל. כותב שמה בעל הטורים. וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוקים. משה, איש האלוקים, 100. לומר לך שמשה רבינו תיקן 100 ברכות. אני חוזר. משה, איש האלוקים, ראשי תיבות, 100. לומר לך שמשה רבינו תיקן 100 ברכות. אומר הספר בעל הטורים, על פי זה תבין פסוק בתחילת חומש דברים, אומרת התורה, אמר משה רבינו ברך את עם ישראל, יוסף השם עליכם ככם, אלף פעמים. שואל הספר בעל הטורים, למה אלף, למה לא מיליארד? משה רבינו היה לארג', למה הוא רק אלף? מה דווקא אלף? מה יש לנו דווקא עם אלף? אומר בעל הטורים, חשבון נפלא, וכך מסבירים כל מפרשי בעל הטורים. כתוב בחז"ל שערך של ברכה, כמה זה מבחינה ממונית, אם אחד גנב ממישהו ברכה, כמה הוא משלם לו? 10 זהובים. אומר הספר מגלה, אומר המפרשים על מגלה עמוקו, על השיחה הבעל הטורים, זה מה שכתוב, כף אחת 10 זהב,
מלאה קטורת. כמה זה כף בגימטריה? 100. אז הוא אומר, כף אחת מלאה זהב. כמה? יש לך 10 זהב. כף אחת, דהיינו, 100 ברכות, כל ברכה זה 10 זהובים. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד, אם משה רבינו תיקן להם 100 ברכות, וכל ברכה השווי שלה 10 זהובים, אז 100 כפול 10 כמה זה? 1,000. אמר משה רבינו, אני נתתי לכם 100 ברכות. כל ברכה שווה 10 זהובים. 100 כפול 10, 1,000. יוסף עליכם ככם, 1,000 פעמים, זה אני ברכתי אתכם, אז 1,000 ברכות אני יכול לברך, כי אני תיקנתי 100 ברכות. וכל ברכה שווה 10 זהובים. כף אחת, כף בגימטריה 100, 10 זהב, זה 10 זהובים. ממילא יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים, אז זה 100. אם ככה רבותיי, נוכל להבין שהמאה ברכות הן באות כתוצאה ממשה רבינו. שואל המגלה עמוקות, למה אתה אומר לי הזה? תפתח מדרש פרשת קורח, תפתח תנחומה, תפתח רבה. כתוב בחז"ל שדוד המלך תיקן להם מאה ברכות, שנאמר נאום. הגבר הוא כמר, פירוש דבר שהוא הקים את המאה ברכות. למה אתה אומר משה רבינו? כותב המגלה עמוקות, ודאי שזה נכון, המדרש אומר. התשובה פשוטה מאוד, משה תיקן, נשתכח, וחזר על ידי, דוד המלך, כמו שהבאנו 1,000 פעמים. שמי תיקן את העניין של אשת חיל? מי אמר אותו? אברהם אבינו, בהספדת שרה. ואיפה זה מופיע? מופיע במשלי, מופיע שם, דוד המלך שר אותו. אז לא הבנתי, אברהם אמר אותו או דוד המלך? אמר, נשתכח, וחזר בחזרה. מצאנו הרבה דברים כאלה. אז התשובה היא פשוטה. אומר המגלה עמוקות לא. צריך לדעת שמה? שאלה המצוות אין הנביא רשאי לחדש דבר מעתה. ולכן מה? משה רבינו חידש אותם. איפה הוא חידש אותם? שנאמר, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך? כי אם לעירה, ואומרת הגמרא שמכאן לומדים שמה? שמשה רבינו ברך מאה ברכות. פירוש דבר שמה? התקנה הייתה מאה ברכות. כמו שאומר רבי מאיר, יוצא שהמתקן של מאה ברכות הוא משה רבינו. אומר המגלה עמוקות, בוא תראה מה שהתורה כותבת לנו בסוף פרשת פקודי, בעזרת השם נקרא, בעוד שבועיים. וכבוד השם מלא את המשכן. מה זה כבוד השם מלא את המשכן? מלא את המשכן, ראשי תיבות 100. לומר לך שמשה רבינו הוא קבע את 100 ברכות, ועליהם עומד הבסיס של המשכן. מה זה הבסיס של המשכן? זה 100 אדנים. אומר הספר מגלה עמוקות, דבר נפלא, יוצא שמה? שהיסוד הגדול של בניין המשכן ב100 אדנים, זה בא ממשה רבינו, שהוא הקים את המשכן, וזה מה שכתוב בפסוק, מילא את המשכן, ומשה רבינו הוא מקים את המשכן, ויות והוא מקים את המשכן, למדנו מכאן שזה היסוד של 100 האדנים שקבע משה רבינו בבניין. אלה הדברים שלמדנו מכאן. יוצא שהמייסד של 100 ברכות הוא משה רבינו. יצחק אבינו מצא בשניים 100 שערים, ו100 שערים זה כנגד 100 האדנים, שמעת האדנים בשם אדנות, שם אדנות נוסד על ידי אברהם אבינו בשם של דינים. העניין של ברכות זה התנסות שנוסד מיצחק אבינו. אומר הספר בים דרך, תוכל להבין דבר נפלא, יוצא שכל הברכות מבוססות על יצחק אבינו, שמידתו מידת הגבורה, זה המידה שלו. אומר רבי מאיר, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממחכים לעירה? שאלנו, עירה מילתא זוטרתא. אמר רבי מאיר, אני יכול לסדר לך להגיע לעירת שמיים. איך? אתה יודע איך תגיע לעירת שמיים? 100 ברכות. תברך 100 ברכות כמו שצריך, תגיע לעירת שמיים. אומר לנו רבי מנחם רקנתי, אחד שאומר 100 ברכות בכוונה, כמוהו כאדם שבונה משכן ושם קרשים ופורס עליו יריות, ובכך הוא בונה משכן לקדוש ברוך הוא. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את זה, נוכל ללכת לתשובה נוספת, ויש לנו כאן סגירת מעגל. רבותיי, בואו תראו דבר יפהפה. אתם זוכרים ששאלנו לפני כמה שבועות, שהתחלנו את פרשת השיטים, שאלנו שאלה מאוד פשוטה, הבאנו את כל המקורות, שהעניין של העצים, הקדוש ברוך הוא נטע עצי ארזים בגן עדן. נכון? כך כתוב, ארזי הלבנון אשר נטע. איפה הוא נטע אותם? בגן עדן. ומגן עדן, אומר לנו בעל הטור עם פרשת נוח, יצא החוצה והגיע לאברהם אבינו. 3 פעמים נאמר ואיתה, אחד אצל נוח, אחד הקדוש ברוך הוא ואיתה, הקדוש ברוך הוא נטע גן בעדן, אחד והייתה נוח קרם, והשלישי והייתה אברהם אשל בבאר שבע. זה הכל בא מגן עדן. אומר הספר דרשות אבן שואב, שהאדם הראשון הוציא עצים מגן עדן, ונתן אותם לאברהם אבינו, ואבינו נטע אותם, ויעקב אבינו בא ולקח את הארזים האלה, ולקח אותם אל המדבר. יפה מאוד. הכל בסדר גמור, אני רק שאלנו שאלה אחת, ואז לא ענינו. למה הקדוש ברוך הוא היה צריך את העברה של העצים שיעשו תחנה
מאדם הראשון, יעבור מאדם הראשון עד אברהם אבינו, אברהם אבינו איתה אשל בבאר שבע, ומהאשל בבאר שבע, שאברהם אבינו חי שם, מגיל 75 עד גיל 175 כשהוא נפטר, אברהם אבינו יירח שם אורחים, ויעקב אבינו בדרכו למצרים כתוב, וישא יעקב וכל אשר לו באר שבע, למה הוא חזר לבאר שבע? כדי לקוץ את הארזים ולקחת אותם. יש לי פתרון, אתה יותר פשוט. אם אתה אומר שהעצים האלה באו מגן עדן, כמו שאתה מביא את מה? את האבנים של החושן והאפוד מגן עדן, כמו שהבאת את השמן למאור ובשמים לשמן המשחה, מאיפה זה בא? מגן עדן, שהקדוש ברוך הוא ייקח את העצים שגדלו בגן עדן, ואותו UPS שהעביר את העצים, העביר את האבנים והעביר את השמן, יעביר גם את הקרשים למשכן, זה בא בין כל מגן עדן. למה הקדוש ברוך הוא סיבב שהעצים האלה, שזה העצים האלה שהקדוש ברוך הוא נטע אותם בגן עדן, שנאמר, והייתה השם אלוקים גן בעדן, ונאמר, אך זה הלבנון אשר נטע. אומר לנו המדרש, תדע לך, שהעצים האלה היו בגן עדן, ועברו לאברהם אבינו, ומאברהם אבינו יעקב קצץ אותם, הוציא אותם למצרים, ואחרי זה בני ישראל טיפלו בהם, והוציא אותם. שהקדוש ברוך הוא ייקח את העצים ישר מגן עדן, אתה מצווה ועשית את הקרשים למשכן, כמו שהגיעו האבנים, הגיעו מלמעלה, כמו שבא שמן המאור בא מלמעלה, כמו פסמים לשמן המשחה בא, יבואו גם הקרשים מלמעלה, עם תנחת מחולה, עם קרשים מסודרים, באורך של 10 אמות, 5 מטר, ביחד עם 2 תושבות, הכל בסדר גמור, למה צריך לעבור תחנות? ירד למטה, ייקח את זה, אדם הראשון, יעביר את זה לאברהם, אברהם איתה אותם, התשובה פשוטה מאוד. מה התשובה? כתוב בפסוק, והייתה אשל בבאר שבע, אומרת התורה, ויקרא שם בשם השם כל עולם. אומרת הגמרא, אל תקרי ויקרא, אלא ויקרי. מלמד שיקרא אברהם אבינו לכולם את שם השם. מה עשה אברהם אבינו? יירח שם את האורחים שלו. כל מי שבא, נתן לו לאכול ארוחה. גמר לאכול ארוחה, אמר, כמה עולה? אמר, יש לך אפשרות ששלם 1,000 שקל, או להגיד ברכת אזן את העולם כולו, יש שם גדול, תגיד אזן את העולם כולו, וזה מסודר. יוצא שמתחת לעצים האלה, מה היה כל הזמן? ברכות, ברכו את הקדוש ברוך הוא כל הזמן ליד העצים האלה. העצים האלה שפעו, שמעו מיליוני ברכות העצים האלה. עצים שקיבלו ברכות ממיליוני אנשים, או מאות אלפי אנשים, שעברו בתחנות של אברהם אבינו, וקיבלו ברכות, עזן את העולם, ושהכל נהיה מדברו, ובורא מיני מזונות, ובורא פרי העץ, קיבלו ברכות, ברכו את הקדוש ברוך הוא, בורא נפשות ועל המחיה, העצים האלה שקיבלו ברכות, אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, בבקשה, מהעצים האלה, אני רוצה שיכנסו בתוך 100 אדנים. למה 100 אדנים? כי 100 אדנים אלה 100 ברכות שמורידות את השפע לעולם. בתוך האדנים האלה ייכנסו מה? הקרשים שבאו מביתו של אברהם אבינו. למה זה לא בא ישר? כי הקדוש ברוך הוא רצה שמה? שהברכות האלה יגיעו דרך מה? דרך הבית של אברהם אבינו, שאברהם אבינו מה? יירח שם כל כך הרבה אנשים, ואנשים שהוא יירח שם ברכו ברכות, והברכות האלה יוכנסו בתוך מה? יוכנסו בתוך האדנים האלה. אם ככה רבותיי, יוצא שמה? שהקרשים האלה יסודה מה? חסד. למה? כי בבית של אברהם אבינו היה הכנוס הסורחים, הכניסו אורחים, אז הקרשים האלה ספוגים במה? במידה של חסד, זה המידה של אברהם אבינו, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. ונכנסו בתוך תושבת שנקראת בשם כסף. התושבת הזאת איך קוראים לה? א' ד' נ' י', זה השם שלה. מי הראשון שגילה את השם הזה? אברהם אבינו. הוא אמר את השם, לא היה אחד שקרא לקדוש ברוך הוא אדון, עד שבא אברהם אבינו. יוצא שבתוך האדנים, 100 אדנים, שמכוונים כנגד יצחק אבינו, והמצא בשנה ההיא 100 שערים, 100 שערים זה 100 ברכות של שפע שיורד לעולם, והם נמצאים בתוך 100 ברכות שאתה מברך בכל יום, הקרשים של אברהם אבינו נכנסים בתוכו. אז מה השילוב הזה? זה השילוב של אהבה ביחד עם עירה. האדנים מסמלים עירה, זה א' ד' נ' י'. אברהם אבינו השמל המסחרי שלו, מה הוא? חסד, זה השמל שלו. יוצא שאתה מכניס קרשים בתוך האדנים, מה אתה משלב? חסד ביחד עם עירה. חסד בים אחד עם עירה, זה השילוב הכי טוב שיש לך באהבת השם. מה? מצד אחד אתה ירא ממנו, מצד שני אתה אוהב אותו, יש לך שילוב מוחלט. אומר השלה הקדוש דבר נפלא, אם תכתוב את המילה יראה, ומתחתיה תכתוב את המילה אהבה, אתה כותב את המילה יראה מלמעלה, ומתחתיו את המילה אהבה, ואתה מחלק אותם לשניים. כתבת יראה, יש לך יוד ריש, א' ה'. אחרי היוד ריש אתה חותך לשתיים, ומתחתיו אתה כותב אהבה, אתה כותב היי וחותך לשתיים,
קיבלת ריבוע של אהבה וריבוע של יראה. לומר לך שאהבה ויראה מחוברים ביחד. זה היסוד הגדול של מה? הדנים יסוד היראה, הקרשים יסוד אהבה, וזה החיבור של שניהם ביחד. זה היסוד הגדול שלנו בעבודת השם. אם ככה רבותיי, בשעה שאנחנו נמצאים בעבודת השם שלנו, עבודת השם של כל אחד ואחד מאיתנו, בעבודת השם הפרטית ובעיקר בחודש אדר, שהחודש הזה מה הוא? החודש הזה הוא היסוד של המלאך הזה שנקרא א' ב' ר' ח' סופית, זה המלאך הממונה על הברכות. עם אלה הדברים אני רוצה רק להוסיף עוד סנסן אחד בעזרת השם, ובזה סיימנו להיום. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אומרת הגמרא, כל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה, כאילו גזל את הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל. למה? א' כל השמיים שמיים להשם וארץ נתן לבני אדם, של הקדוש ברוך הוא, אחרי ברכה מרשה לך להשתמש, וב' אם אתה לא מברך אתה גוזל את העם ישראל. כי אמרנו שמה שהברכות מוריקות שפע משם א' ד' נון י', אם אתה לא אומר ברכה, אתה מונע את השפע לרדת, אז הגזלן שלו. יפה מאוד. שנאמר, הגמרא מביאה פסוק במשלי, גוזל אבי ואמו, ואומר אין פשע, חבר הוא לאיש משחית. שואלת הגמרא, ואין אבי ולא הקדוש ברוך הוא, שנאמר, הלא הוא אביך קונך, ואין אמו אל הכנסת ישראל שמר, שמע בני, מוסר אביך ואל תיטוש. וחבר הוא לאיש משחית, מי זה איש משחית? אמר רב תנינה, אמר רב חנינה בר פופה, חבר הוא לירובם בן נבט. שמעתם? חבר הוא לירובם בן נבט. רבותיי, אחד שלא מברך הוא חבר של ירובם בן נבט. רבותיי, דבר נורא. מי שלא מניח תפילין, לשמי הוא חבר? של ליברמן. בסדר. יפה מאוד. מי שלא מברך הוא חבר של ירובם בן נבט. לא מצאת משהו אחר בירובם בן נבט? ומי שלא שומר שבת, חבר של מי הוא? מה התלבשת? מי שלא מברך חברו לירובם בן נבט. אומר רשי, הוא חותר מחטיא את הרבים, אומר רשי, למה? רואים אותו שהוא לא מברך? אם רואים שהוא לא מברך, אז מילא, הוא מחטיא את הרבים. הוא חותר שהוא לא מברך ומחטיא את הרבים. מי הסמל של חויתה ומחטיא את הרבים? ירובם בן נבט, משנה במסכת ברכות. ירובם בן נבט, חויתה ומחטיא את הרבים. רבותיי, חויתה ומחטיא את הרבים זה ירובם בן נבט. מי שמחלל שבת הוא לא חבר של ירובם בן נבט. לא, ומי שמה, אני יודע איזה עבירה. לא מניח תפילין הוא לא חבר של ירובם בן נבט. ומי שלא קורא מגילת אסתר הוא לא חבר של ירובם בן נבט. ברכות זה מדרבנן, אני מדבר, ברכות לפני זה מדרבנן. נו, פירוש דבר, כל הברכות זה מדרבנן. אז מי שלא מברך הוא חבר של ירובם בן נבט. ומי שלא קרא מקריאת מגילה למי הוא חבר? ומי שלא אמר הלל למי הוא חבר? ומי שלא נוטל ידיים של מי הוא חבר? ומי שלא עשה עירובין למי הוא חבר? מה התפשו על הברכות? מה יש כאן לברכות? זאת השאלה. והתשובה מופיעה בספר שנקרא ברכת אברום. שואל שאלה נפלאה, אבא של השלו, הוא שואל שאלה נפלאה. הספר, סליחה, נקרא בשם עמק ברכה. הוא אומר, איך אתה יכול לומר שכל הנהנה מן העולם הזה הוא גזלן? הוא אומר, גזלן. אומרת הגמרא במסכת בבא קמא, כל הנהנה מן העולם הזה כאילו גוזל את הקדוש ברוך הוא, והגמרא אומרת שמה? שאדם גוזל את גזלן, אומרת הגמרא, הוא כאילו גוזל את נפשו, לא פחות ולא יותר. רבותיי, צריך להיזהר שאתה מדבר על ירובם בן נבט, שדעת שירובם בן נבט לא אדם פשוט. הוא ילמד את כל תורת כהנים ב-103 אופנים. הוא לא היה אדם פשוט, כל חכמי השדה אומרים חז"ל לפניו כסבי השדה, זה לא פשוט ירובם בן נבט. אני רק רוצה לציין מה שחז"ל מדברים על מסכת ברכות. אומרת הגמרא, כל הגוזל את חברו אפילו שווה פרוטה, כאילו גוזל את נפשו. אז אדם שלא מברך, כאילו גוזל את הקדוש ברוך הוא וגוזל את כנסת ישראל. שואל האבא של השלו הקדוש, לא הבנתי, עד כדי כך הלכת, כזה מרחק הלכת, אדם לא מברך, אתה לא מדבר על אחד שלא מניח תפילין, אחד שלא שומר שבת, אתה מדבר על אחד שלא מברך, גוזל את הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל, ועוד חבר הוא של ירובם בן נבט, חוי תאומחתי סרבים. כשהרמב״ם רוצה להביא קוטביות בעם ישראל, מה הוא אומר? אדם יכול להיות או כמו מוישה רבינו, אומר הרמב״ם, או כמו ירובם בן נבט. אלה שני קוטביות שהרמב״ם אומר. מה זה ירובם בן נבט? מה התשובה? רבותיי, בואו נענה תשובה נפלאה, תשובה גם בספר בים דרך. רבותיי, שימו לב לרעיון הנפלא. רבותיי, למה תקנו לנו 100 ברכות? תקנו לנו 100 אדנים לתת מחצית השקל. למה מחצית השקל? למה התחומה של מחצית השקל? לחפר על מה? על חטא העגל. חטא העגל מתי היה? בחצי היום. לכן מביא מחצית. נשים לא השתתפו בחטא העגל, לכן מחצית. הנשמה לא השתתפה בחטא העגל, לכן נותנים מה? מחצית. יש רק שני חלקים לגוף. איזה גוף אתה יכול לשקול? רק אפר במים. אש ורוח אתה לא יכול לשקול. יוצא שכל מה שאתה מביא מחצית למה זה? לחפר על מה?
על חטא העגל. יוצא שם החטית של האדנים, בא לחפר על חטא העגל. רבותיי, מי שאומר מאה ברכות, מחפר על חטא העגל. למה? כי מאה ברכות זה היסוד של מה? של האדנים. אם אתה אומר מאה ברכות, אתה עושה משכן לקדוש ברוך הוא. אם אתה עושה משכן לקדוש ברוך הוא, אתה חוזר למאת האדנים שעשה משה רבינו, ומשה רבינו מאה האדנים האלה, אומר המגלה עמוקות, יסד את היסוד של מאה ברכות. מה עשה ירובעם בן נבט? ירובעם בן נבט הקים שני עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל. הקים שני עגלים, אחד ודן בבית דן ודן בבית אל. אומרת הגמרא, עד משה רבינו ינקו מה? מעגל אחד. עכשיו יונקים משניים ושלושה עגלים. איזה שניים ושלושה עגלים? אחד עגל שהוא עשה בדן ואחד עשה בבית אל. שואלים כל מפרשים, יונקים מעגלים? עגל לא מניק, פרה מניקה. העגל יונק, הוא לא מניק. מה אומרת הגמרא? עכשיו אנחנו יונקים. אומרת הגמרא, כמו שאתה מבין שזה לא הגיוני שהעגל מניק, ככה זה לא הגיוני שעם ישראל יונק מהעגל. עם ישראל עובד עגל. איך אתה יכול להבין את זה? אבל ירובעם בן נבט ראה את מה? את הצורך של עם ישראל להקריב קורבנות. הוא חסם את הדרך לירושלים, אז מה הוא הקים להם? שני עגלים. יוצא שבזה שהוא הקים את העגלים, מה הוא עשה? הוא פגע במאה ברכות שתיקן משה רבינו, באמירה של הקדוש ברוך הוא לעשות את האדנים, שהאדנים האלה הם תיקון למה? במחצית השקל. שהמחצית השקל באה לחפר על העגל שהיה בחצי היום, ועשו אותו רק בחצי גוף, ועשו אותו רק גברים ולא נשים. כל החשבון של חצי שקל. ומזה עשו את האדנים לכפרה על חטא העגל, כי האדנים האלה מביאים מיראת שמיים. ברגע שאדם לא מברך, אז מה קורה? אז הוא מחזיר בחזרה את העגלים. איזה עגלים? של ירובעם בן נבט, שהבקיע את העגל הראשון בהקמת שני עגלים חדשים. לכן אומרת הגמרא, כל מי שלא מברך, חבר של מי הוא? חבר של ירובעם בן נבט. אלה הדברים שחז"ל מלמדים אותנו. רבותיי, למדנו מכאן, שכל מי שמברך כמו שצריך, אומר לנו הרי קנאתי, בונה בית מקדש, בונה משכן לקדוש ברוך הוא, שם מאה אדנים, מכניס בתוכו 48 קרשים, ביחד עם שני קרשים נוספים למסך, שיש לך מסך הפרוכת, ואז אתה שם 150 קרשים, עם מאה אדנים, מאה ברכות, ואתה פורס עליהם יריות. ממילא כל המאה ברכות, בחודש הזה, חודש אדר, שבעזרת השם הממונה על החודש הזה, קוראים לו, כמו שכתבנו מקודם, א' ב' ר' ח' י' א' ל', אומר המגלה עמוקות, ואתחנן אל השם בעת ההיא בחודש אדר. אני רוצה לתקן מאה ברכות, כי החודש הזה המלאך הממונה, הוא המלאך הממונה על הברכה. יזכה הקדוש ברוך הוא את כל עם ישראל בברכה, בבריאות, בפרנסה, בנחת. בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ימציא לכולם שידוכים אדונים, וכל אחד בעזרת השם יזכה לרפואה ולישועה ולכל טוב סלע, משנכנס אדר מרבים בשמחה במהרה בימינו אמן. הקדוש ברוך הוא לזכה.